הציבור שלנו. כבר 3 ימים עברו מאז החשיפה האחרונה בענייני מנדלבליט. עוד סיפור מטלטל שמוכיח כמה הריקבון עולה על גדותיו במערכת אכיפת החוק שלנו. ונבחרי הציבור ברובם שותקים. גם אחרי החשיפות בענייניהם של שופטים, ניקודי עניינים שזועקים לשמיים, כל התגובות הסתכמו ב2-3 חברי כנסת מטעם הליכוד שזועמים על המציאות העקומה שהושרשה במערכת אכיפת החוק. ליזום? סליחה, חברים, ליזום זה התפקיד שלנו, של הציבור, של התקשורת. התפקיד שלכם הוא להביא תיקון. פקידים אפשר לפטר, או לכל הפחות לדרוש בדיקה בעניינם כדי להביא לנו את האמת. המערכות הללו נתלות על אמון הציבור שנמצא היום בשפל חסר תקדים. אז נכון, הנזק שנגרם הוא בגלל הקומבינות, הטיוחים, ניגודי העניינים, אבל האחריות היא על נבחרי הציבור, ואנחנו מצפים שתפסיקו לחשוש ותפסיקו להסתתר. אנחנו מצפים לפתרון מהיר וצודק. ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות ננסה כמו תמיד להביא לכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. נקווה שהיה מעניין, נראה. היום יהיו איתנו חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד על הצעת החוק שלו שתשים סוף לשימוש בראיות שהושגו שלא כדין. חברת הכנסת קרן ברק תהיה איתנו על האיזוק האלקטרוני לגברים מכים. שרה עצניה כהן על בקשת האוצר להעניק הטבות מס לארגונים פלסטינים. כל זה בהמשך. איתנו כרגע נמצאים היועץ האסטרטגי אודי טן וכתב קו לעיתונות אבי גרינצייג. שלום. מה נשמע, חברים? דבש. מעולה. בואו נתחיל מההתחלה. אתמול גנץ מבקר במשרד המשפטים, עושה שם סיור, אומר דברים מלווים, מאוד נוגעים. תכף נראה את התמונות גם עם מנדלבליט. כנראה הוא שכח שהוא לא בצבא, כי החליפה לא כל כך התאימה לנעליים, אבל זה כבר היה יועץ טיילינג שלו. ראש הממשלה החליפי, ביחד עם שר המשפטים ניסנקורן, וביחד... החליפי או לא חליפי? עוד לא, זאת אומרת, עוד לא החליטו. אני ראיתי שם 2 שרים. זו שאלה יפה. אני לא יודע מי הוא זה, אבל גם מנדלבליט וגם הוא ישבו שם, אז... גם יש את שר המשפטים. תראו, תמונה לא טובה. אומר ככה גנץ, האווירה האחורה וההתלהמות כלפי השופטים ושומרי הסף מסוכנת לחברה, הבטיח לשמור על הצרות מערכת המשפט וכו' וכו', כחומה בצורה, וזה גם על רקע האיומים שנשלחו לשופטים, ומיד אנחנו שומעים את קריאות ההסתה בתקשורת. נו, מה אתם אומרים? לא קונים את זה, לא קונים. די, איומים לשופטים, את יודעת, פעם זה היה כזה מלחיץ, היה איומים על ההוא, איומים על ההוא, זה כבר אותו מבטח שנע ונד ממוים למוים, וזה גם לא רציני, מי איים על השופט ברון? מה, אבל לא נתעלם מאיומים? מה, השופטת ברון, היא איזה דמות של זה, תגידי נשיאת בית המשפט העליון, זה היה נשמע אמין, היועץ המשפטי זה היה נשמע אמין. עכשיו, היא תפוס אותה כאיזה קורבן, היא מובילה של איזה דגל בבגץ, סתם. אתה מבין, אבל אנחנו... זה כבר נקשר לעניין הזה של פסק הדין, הרי גם השופטת ברון וגם השופט פוגלמן, הם ישבו בעניין של פסק הדין של הריסת בית המחבל של דביר סורק, השם ייקום דמו, ובעצם כרגע הדבר הזה נדחה, ו... עכשיו הטענות זה כאילו ש... אבל הדבר הזה, יערה, הוא קורה כל הזמן, השכם והערב. אנחנו רואים את ההתערבות הפוליטית של השופטים. אנחנו מדברים על זה כבר כל הזמן כאן. השופטים הם כבר, הם פוליטיקאים עם גלימות. בואו נשים, נקרא לילד בשמו. לא צריך להתבלבל. כמובן שצריך להתנער מכל הסיפור, מכל המכתבים כאלה ואחרים. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. אבל בואו לא... לא, לא צריך להתנער. שנייה, אתה עומד אחרי זה? למה אתה צריך להתנער? לא, אני אומר, לא, אני עוד פעם. אתה אשם בזה? למה פתאום להתנער ממה? שנייה, אנחנו נגד אלימות. עוד פעם. בסדר. זה לא הדרך. יחד עם זאת, אותם, עוד פעם, גם צריך לדעת מי הם אותם גורמים ששלחו, אני מניח, זה צריך לתת למשטרה, כמובן, לתת את דעתה ולפעול בנושא הזה. יחד עם זאת, צריכים לזכור, השופטים האלה שאין להם אחריות על שום דבר, זאת אומרת, כאילו, יש להם פסיקה, אין להם אחריות כלכלית, אין להם אחריות ביטחונית, אין להם אחריות על כלום, הם חורצים גורלות, אמר דביר סורק, אני יכול להגיד לך את זה כל הזמן, שבוע הבא יש דיון בבגץ, על הפיגוע, על פיגוע שהיה בקירת שמואל לפני כמה וכמה שנים, כל הזמן, השופטים אין להם באמת אחריות, ושאת רואה... לכן לא אכפת להם לעשות מה שאתם רוצים. נכון, ושאת רואה את התמונה... שנייה, שאת רואה את התמונה של השילוש הקדוש אתמול, ניסנקורן, גנץ ומר מנדלבליט, את מבינה שכנראה החומה בצורה שניסנקורן מדבר עליה כל הזמן, הוא... הלו, חביבי, אתה עוד לא בהסתדרות, אין חומה בצורה, אין ועדי עובדים, אתה עובד אצלנו האזרחים, אתה צריך להתנהג ככה, אתה צריך לדאוג לאינטרס של אזרחי ישראל לפני הכל. אני מזכירה לכם שהדבר הראשון שניסנקורן עשה בתפקידו כשר משפטים... ממלא מקום פרקליט המדינה? זה לחתום על מה שמנדלבליט לקח לעצמו הסמכויות שממלא מקום פרקליט המדינה. אבל זה לא רק זה. זה עוד, דיברת גם על האחריות שהשופטים, עוד רגע נתייחס לזה, אבל גם לפני זה על הפרופורציות שעשו מזה. וואו, אז מישהו שלח איזה מכתב, עושה מזה סטיקר,
קצת פרופורציות. בואי, יש רק שבוע שעבר היה כתב אישום על מישהו שניסה לשרוף בתי כנסת. כמה סיכור ראינו לזה? ראינו כזה תמודה? אגב, טוב שאתה נוגע בנקודה הזאת. הכל בפרופורציות. אבי, למה הדבר הזה לא סוכר בתקשורת? אני אגיד, למי שלא מכיר, תושב מרום גולן, פורסם שמו, לא משנה, תושב מרום גולן, הצית 4 מבנים של מוסדות דת, הוא שם מטעני חבלה. מטעני חבלה, לא סתם מטעני חבלה, הצית אותם. אני אגיד לך למה, כי הוא לא שם סטיקר על רכב של שופט. זה הפרופורציות, אנחנו איבדנו לגמרי את ה... עכשיו שים לב, אני לא שמעתי קריאות בתקשורת ושל פוליטיקאים שאומרים, זה ההסתה של יאיר לפיד וליברמן, כי אפשר להגיד שהקמפיינים שהם מנהלים פה נגד דתיים, נגד חרדים, נגד דת... זה ברור שזה שנתיים שהציבור הישראלי שומע כל היום טפטופים כאלה, של החרדים חולבים אותנו, והחרדים עושים לנו זה, והדתיים עושים לנו נזק וגורגים את ישראל וזה וזה. ברור שזה יביא לתופעות כאלה. אבל אף אחד לא יגיד את זה, כי זה כרגע לא מסתדר עם התזה, עם האג'נדה התקשורתית. עכשיו, רגע, ועוד נקודה, סתם סיפור, אנקדוטה חמודה על מה שהוא אמר פה על אחריות שופטים. יש המלך הפרסי קנבוזי. האגדה מספרת שהוא פשט את... שיעור היסטוריה, פינת ההיסטוריה. שהוא פשט את אורו של אחד השופטים שלו, שהיה שופט מושחת וזה, והאור הזה ציפה את הכיסא של כס השיפוט, שהבן של אותו שופט ישב עליו כתזכורת למה שקורה לשופט. שלא מיישר כך. אז כן הייתה אחריות על השופט. מיניסטריאלי שכזו. כן. אני רוצה עוד נקודה לסיים את העניין הזה. תראו, אנחנו לא סתם, נתניהו היום אמר, אתמול הוא אמר שקודם כל הוא גינה את האיומים. האיומים זה גינוי מוחלט. אבל זה כולם מגנים. אבל הוא מגיש תלונה במשטרה על איומים נגדו. ואנחנו נעסוק בזה בהמשך השידור. איומים נגדו. שזה זה פשוט מדהים. תשמעו. כי אין איומים. האיומים הם רק על צד אחד במפה. אתה רואה... צריך להגיד את זה, צריך להגיד את זה בצורה מאוד פשוטה. זה לא רק דברים בערך, אנחנו ראינו גם קטעי וידאו של פעילים שם על יאיר נתניהו, שצועקים שם, שאחד צועק לו שחכה שתהיה לבד בלי המבטחים, מה נעשה לך וכל מיני דברים כאלה. ראית שהמשטרה עשתה עם זה משהו? מקסימום חקרו את הבן אדם לשנייה, עשו מזה כותרות, פתחו מזה מהדורות, שום דבר, לא מעניין. חברים, יש לנו עוד הרבה נושאים, אנחנו נעבור עכשיו לשידור במליאה, אנחנו נראה מה קורה במליאת הכנסת. נוספים ולהשאיר אותם ואת ההצלחות שלהם כאן בישראל ויעזור להכשיר אנשים נוספים ממגוון אוכלוסיות ולפתוח לרווחה את שערי ההייטק. כיום מהווה ענף ההייטק רק 9% מהמשק הישראלי. עד שנת 2030 הוא צריך לעבוד 30%. זו סטארט-אפ ניישן אמיתית, זה הייטק ניישן. השקעה בתשתיות אינטרנט. שוב, סטארט-אפ ניישן. כחלק מלקחי הקורונה של העבודה ולמידה מרחוק, הבנו את חשיבותם של תשתיות אינטרנט מהירות לכולם, לפריפריה, לכל מגזר. ראינו שזה מהווה חסם, ואנחנו נפגוש את זה בהמשך, גם עם חס וחלילה גל שני, וגם בכל סיטואציה אחרת של רצון להתקדם למשק טכנולוגי, לעבודה מהבית. אבל תתפלאו אולי לשמוע שעם כל השירי הלל לסטארט-אפ ניישן, מבחינת קצב הגלישה, אנחנו, על פי מחקר של ה-OECD, רק במקום ה-27. השקעות אימפקט בחברה הישראלית. המגזר השלישי ניצב בפני קריסה עקב הידלדלות של תורמים בארץ ובחול. אותו מגזר שמחזיק כל כך הרבה ממערך הרווחה בפועל של המדינה הזו ועוזר למיליוני אזרחים. הממשלה צריכה לתמרץ עמותות לפתח שירותים למחירה ואפיקי הכנסה חדשים שיקטינו את התלות שלהן בתרומות. כי הסיטואציה הזאת לא הולכת להשתנות אלא רק להחריף. מועדפת קורונה. לא נמאס לכם שם בממשלה להתלונן שישראלים לא רוצים לעבוד בחקלאות, לא רוצים לעבוד בסיעוד, לא רוצים לעבוד במלונות. במקום להתלונן, תנו להם תמריצים לאותם עובדים צעירים שיבחרו להשתלב בענפים האלו ועזרו להקטין את האבטלה. הכשרה מחדש של עובדים. הקורונה שינתה את שוק העבודה. אבל לא לכולם יש את הכלים, את ההזדמנויות, את הידע, איך להתאים את עצמם למציאות הזאת. זה התפקיד של ממשלה שרואה קדימה, להחזיר כמה שיותר אנשים. טוב, סקר זמן כנסת להיום. היום אנחנו שואלים אתכם, הצופים, האם לאור החשיפות האחרונות של נבחרי הציבור שלנו צריכים לדרוש את פיטוריו של היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט. כנסו לאתר שלנו או כנסו לאפליקציה של ערוץ 20 ותצביעו שם. אנחנו נציג את התשובות על המסך. אני רוצה לעבור לנושא הבא, וזה דברים שכותב העורך דין יוסי פוקס. היום בוא נראה את הציוץ שלו. הוא מדבר על התיק של מנדלבליט. שימו לב, זו באמת פצצה. התיק הפלילי של מנדלבליט עדיין פתוח במשטרה. התיק מופיע בסטטוס מבד, כלומר ממתין לבירור דין. בהיעדר עילת סגירה בפרקליטות, המשטרה אינה יכולה לדעת האם להותיר את התיק במרשם הפלילי או למחוק אותו. בקיצור, להתקבל לעבודה כפרקליט זוטר בפרקליטות הוא מנוח, לכהן כיועמ"ש
לממשלה. לא פרקליט זוטר, פרקליט המדינה הוא מכהן. תקשיבו, יש לנו יועץ משפטי לממשלה שברישום הפלילי יש לו תיק פתוח. אני לא מבין רק זה, זאת אומרת, זה רק מה שפורסם, ריבונו של עולם. דיברנו על זה כבר עשרות פעמים, וגם בתוכנית פה וגם בתוכניות אחרות. בן אדם שיש לך, אם אני הייתי היועץ תקשורת של מנדלבליט, הייתי אומר לו בצורה מאוד פשוטה. חביבי, יש לך המון המון עננה סביבך. לא יודע מה יש, מה אין. סביב העילה שלך, סביב המותג הזה שנקרא יועץ משפטי לממשלה, יש כרגע בעיה מאוד מאוד חמורה. החמאה כנראה מרוחה בצורה כזו או אחרת על הראש. אז ריבונו של עולם, תבוא, איך פותרים משבר נכון, עושים את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, באים וחושפים לציבור, מכנסים מסיבת עיתונאים ביום חמישי בערב, זה כבר לא יעזור לו, לא, אני רוצה רגע להבחין פה במשהו. אני רק אשלים את המשפט, מכנסים מסיבת עיתונאים, חושפים לציבור את מה שיש או את מה שאין, וסגרת. עצם זה שמשאירים את הנושא כל כך הרבה זמן פתוח, כל כך הרבה זמן באוויר, מעורר תהיות מאוד מאוד גדולות, וזה שהיועץ המשפטי לממשלה, הוא יושב בכובעו גם כפרקליט המדינה, וכנראה אחרי התמונה המשולשת אתמול, גם כשר המשפטים בפועל, דה פקטו, החליפי, מה שזה לא יהיה, כנראה שיש לנו פה איזה משחק שבאמת הוא one man show, והדבר הזה באמת צריך להשתנות. אותה עילה אפלה שהוא דיבר עליה שופפת את מנדלבליט, זה כבר לא יעזור לו רק לגלות מה היה באותו צו איסור פרסום. כן. גם אם שם הוא יצא זכאי לחלוטין, גם אם איכשהו פרשת הרפז תיסגר בלי כלום, יש כבר, תמיד בכל משפט, יש גם את השיבוש הליכים, את הדחת עדים, את הדברים האלה שהם לפעמים חמורים יותר מהעבירה עצמה. כן. במקרה של מנדלבליט זה כבר הלך למקום הזה. הוא פנה לכפיפים, לפרקליטים שישנו את זה אחרי שהוא כבר היה יועץ משפטי, שישנו לו את העילת סגירת תיק. כן, כן, כן. הוא התעה את בגץ ברחבת דעת. לא, הוא... הוא פעל בניגוד עניינים. הדברים האלה יכולים לסבך אותו עוד יותר מאשר הסיפור המקורי עצמו. אני חושב שאין מנוס, כמו שהוא אמר, גם כיועץ תקשורת, גם לא הייתי יועץ תקשורת שלו, הייתי אומר לו כזה דבר. אביחי, קח קצת זה, קח הצידה. חבר'ה, אנחנו נמשיך לדבר על זה, כי זה נושא, לדעתי, החשוב ביותר של הסדר היום. ישראל כץ, שר האוצר עכשיו במליאה, בוא נשמע את הדברים שהוא אומר. המענקים, קרנות ההלוואות, רק היום אישרה ועדת הכספים, לפי בקשתי ובקשת החשב הכללי, את הקרן בסך כ-4 מיליארד שקלים למימון מפעלים ועסקים בסיכון, וערבות של 60 ערבות, ערבות מדינה של 60 ערבות. עד היום בוצעו למעלה מ-50% מההיקפים של המימון התקציבי של התוכנית, ואני פועל עם כל הגורמים ביחד כדי לוודא שהתוכנית תמומש על כל מרכיביה ותסייע בהשבת המשק הישראלי למסלול של צמיחה וסגשוג. עם כניסתי לתפקיד, הייתי חייב לקבל החלטה מיידית על הוצאה לדרך של התוכנית לעידוד התעסוקה. אני גיבשתי תוכנית בהתייעצות עם ראש הממשלה, עם גורמי הכלכלה השונים, ובחרתי בתוכנית הפשוטה ביותר, הבהילה ביותר, היעילה ביותר, המהירה ביותר, על מנת לסייע סוף סוף לאותם מעסיקים כדי לתמרץ אותם להחזיר את העובדים לעבודה. מדובר במיליון מחוסרי תעסוקה, שהאתגר המרכזי שעמד בפניי, בפני חברותיי וחבריי השרים, ובפני כל נציגי הציבור, זה לוודא שמיליון האנשים האלה לא יהפכו למובטלים כרוניים עם כל הדבר שמשתמע מכך. התוכנית כוללת מרכיבים של מענק מיידי בסך 7,500 שקלים לכל מי שהחזיר ויחזיר עובדים לעבודה החל מהראשון לשישי. אנחנו גם תמרצנו את מי שהחזירו עובדים שכבר עבדו בחודשים מאי ואפריל, בהתאם להנחיות הממשלה. כן, אלה הדברים, שר האוצר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד נחזור גם לדבר על ההתנהלות של שר האוצר השבוע ומאבקים בתוך הליכוד. בקיצור, פרסומות ואנחנו חוזרים. אבי גרינצייג, קצת עדכונים מכנסת ישראל, המליאה, מה שקורה עכשיו? שני נושאים חמים יש על סדר היום. נושא אחד זה החוק הנורווגי, שהיה אמור לעלות היום למליאה.
הוצע מסדר היום והוחזר אליו כעת. למעשה הליכוד השתמשו בזה קצת בתור משחק למסע ומתן מול כחול לבן, כדי להבטיח את הנושא של, שבגץ לא, ייתן, לא, לא יפסול את הכהונה של נתניהו כראש ממשלה חלופי בהמשך. הושגה הסכמה ששבוע הבא יועלה חוק שיאפשר להפיל את הממשלה בהסכמה, אם, גם בעוד שנה וחצי, אם בגץ יפסול את הכהונה של נתניהו כראש ממשלה חלופי, ובעקבות זה הנורווגי חזר, ובא לציון גואל, בכל המפלגות, גם ביהדות התורה, גם בש"ס, חיכו לזה, בכחול לבן בכלל, אין להם ח"כים. נכון. באמת, מצב שאין להם נציגים בוועדות. שהם הנפגעים העיקריים. זה, כן, אז הם ממש חייבים את זה ברמה קריטית. הם כבר ויתרו על המדלג, אז לפחות חוג נורווגי רגיל. עכשיו, הנושא השני שתופס ככה תאוצה, וכדאי אולי לעקוב אחריו, זה הנושא של אחוז החסימה. זה מתחיל עם איזושהי הצעת חוק שהגיש היום חבר כנסת ישראל אייכלר, שקצת עצבני על חברים שלו בעשייה החסידית, אגודת ישראל, הצעה להוריד את אחוז החסימה לאחוז וחצי. ואם נזכור רגע, הרי המטרה, מראש כל המטרה של העלאת אחוז החסימה, היו שתי מטרות. המטרה הרשמית הלגיטימית של משילות, הגברת המשילות וסיעות גדולות יותר, ושלא יהיו פירורים וכל מיני דברים כאלה. והנושא השני היה לפגוע במפלגות ערביות, אחד המהלכים היחידים כמעט שאני זוכר שליברמן קידם בכנסת. ובערבים זה לא פגע, אז הסג הפוליטי לא נרשם פה. והנושא של פירורי מפלגות, את יודעת, שאת רואה את הכנסת הנוכחית, את אורלי לוי ורפי פרץ, והאוזר ואנדל ואמיר כהן וזה, וכולם שרים וחצי שרים. שלא ייכנסו בכנסת הבאה, אז מה זה משנה? אז שיתאגדו כבר, שיכנסו כמפלגה. כבר אין לזה שום, אין לזה משמעות, התועלת לא השגנו. את אומר במילים אחרות, מי שהיום מרים שמפניה, זה נפתלי בנט ואיילת שקד. נכון. רגע, מה ההתכנות של... יש עכשיו היגיון, יש גם היגיון דמוקרטי, כן להוריד את אחוז החסימה. כן. רוצה להגביר את הייצוג. אם לא השגת את התועלות בעלת אחוז החסימה, אז לכאורה זה צעד נכון. דגל התורה כבר מודיעה על תמיכה בחוק הזה. כמובן ימינה. ימינה מיד, ראשונים לעלות הגל. הם אומרים אגב שהם יתמכו בהורדה ל2%, לא ל1.5%. ליברמן? בן גביר כנראה זה היה הנושא של 1.5%-2%. ליברמן עוד שקט, אולי יקום יותר מאוחר. בן גביר יש... מעניין, מה הליכוד יגידו? המפלגות הגדולות נוטות להתנגד לדבר כזה. להתנגד. נורמלי, כי אז ירוץ לך כל מיני פייגלינים וכאלה ויקצו להם מנדט או שניים. לא יודע. מצד שני, גם, הרי דיברת בצורה מאוד מאוד נכונה על הנושא של הייצוג. הרי כל העניין של דמוקרטיה ישירה, יהיה ייצוג של כמה שיותר חלקים מהם. לצורך העניין, אם באמת הדבר הזה יגיע עוד, כמו שאנחנו יודעים, הצעות חוק מתקדמות עד שמאושרות בשלוש שקיות. זה ודאי לא לחודש הקרוב. לא לחודש, לא לשנה הקרובה. אבל כנראה, לפעמים, אם אני לוקח את שני הדברים שאמרת, בצורה די מדהימה, אנחנו בקמפיין בחירות. זאת אומרת, אם מצד אחד אתה אומר, אתה מתחיל לדבר על שנה וחצי שכן, ביבי, כן יהיה ראש ממשלה, והורדת אחוז חסימה, זה נושא שיחזק מאוד. למשל, פתאום אנחנו נראה את פייגלין חוזר עם הקנאביס, נראה את השולמנים. אני אגיד לך משהו. את רוצה שיהיה מעניין, שנגיע לפה שבוע. אני הייתי קורא לכל הקואליציה הזאת, קואליציית בחירות. עכשיו, יכולה לשרוד 3 שנים ככה גם. לא יודע אם 3 או חצי. וכל הזמן סביב האווירה הזאת של בחירות. כל הזמן יהיה ברקע, אולי נלך לבחירות, איך נערכים לבחירות, בסדר, זה לגיטימי. תמיד אני אזכיר לכם שב-2015, מהיום שהממשלה הוקמה, ועד היום שהיא פורקה, אמרו שהיא תיפול. 4 שנים היא החזיקה. למרות שאני לא אופטימית לגבי השילוב המוזר הזה של עכשיו גנץ נתניהו. אני חושב ששנה, שנה וחצי יש לנו. טוב, בוא נראה דברים שאומר היום בישיבת סיעה חבר הכנסת יאיר לפיד. שלום לכם. אתמול איימו על חייה של שופטת בבית המשפט העליון. נתניהו כדרכו הוציא איזה חצי גינוי מגומגם, ומיד הוסיף שהוא גם הגיש תלונה במשטרה כי מאיימים גם על חייו, עשה איזה משוואה בינו לבינה. מאיימים עליה, אז מאיימים עליו. בואו נעשה סדר בעניין. בנימין נתניהו הוא אחד האנשים הכי מאובטחים בעולם, לא בארץ, בעולם. כך צריך. השבק מטפל בכל איום שיש נגדו. הוא לא צריך להתלונן בשביל זה במשטרה, זה נעשה באופן אוטומטי. נתניהו מגיש את כל התלונות האלה, כי זו השיטה שלו. לאיים, להסית, להוביל לאלימות, ואז לטעון שהוא קורבן. כל הזמן מתקרבן ומתבכיין. תשאלו את עצמכם, חייו של מי בסכנה גדולה יותר? מי בסכנה גדולה יותר של אלימות ורצח? השופטת אסתר חיות או נתניהו? אביחי מנדלבליט או נתניהו? ליאת בן-ארי או נתניהו? אמנון אברמוביץ' או נתניהו? רביב דרוקר או נתניהו? גיא פלג או נתניהו? התשובה ברורה. אז תשאלו את עצמכם עוד שאלה. למה חייהם של כל האנשים האלה בסכנה? למה הם הולכים עם שמירה צמודה? מי עומד מאחורי ההסתה נגדם ומה הסיבה להסתה הזאת?
זה מה שקורה כשבראש המדינה עומד נאשם בעבירות פליליות חמורות. זה מה שקורה כשיש ראש ממשלה שאיבד את הברקסיט. טוב, תגידו אתם, בקיצור. הלפיד, הגנרל לפיד קודם כל, ראיתי שתעשו לפיד גנרל לאחרונה. תראי, אני רואה פה קצת קנאה בהבטחה של נתניהו, אבל מה, הוא רציני? כשנתניהו מתלונן שמאיימים עליו זה הסתה? הוא לא מחובר לעצמו האיש, באמת. הוא רגיל כל כך לקריא מילים שכתובות לו שהוא לא מחבר ביניהם. כן. באמת, לא רואה לי תאר לי יחס רציני. אני כבר לא מדבר על זה שהוא מתעלם מכל מה שדיברנו קודם, למשל על בתי הכנסת או על איומים אחרים. סתם, לא, איש לא רציני. מה, זה שערוריה שבאמת, אין בן אדם שיותר איסית נגד הדתיים והחרדים כמו לפיד במשך שנים. אולי ליברמן מתחרט אותו קצת. והסיפור הזה של ההצתה של מוסדות דת, אני לא תופסת, במדינת ישראל. אם זה היה מסגד תושב ישראלי. או כנסייה, היו צועקים פה גבל. יותר גרוע, אם זה היה באירופה, אם זה עצמו, לא היה בישראל, היה באירופה. מדינת ישראל הייתה על הרגליים. מתנה חבלה, היה פה ממש מערך של זה. מה היה קורה? זאת אומרת, איפה, זה בכלל לא שאלה של דתי, לא דתי, יהדות, לא יהדות, זה לא שאלה. הרי יאיר לפיד, אנחנו כולנו זוכרים את הניסיון שלו בקמפיין של כחול לבן, לשים בפרונט את השלוש או ארבע כיפות סרוגות, או אלה שהדביקו את הכיפות סרוגות, כל אחד לפי ההגדרה שלו, וניסה לקחת את הקול הדתי. אז ריבונו של עולם, אתה מגדיר את עצמך יהודי, ישראלי, לא יודע. עד שנמאס לו, הם עשו עם החרדל, מוכר את קמפיין החרדל. אני אומר, מה ישראלי בעיניך, אני לא יודע מה. מה שאני יודע על יאיר לפיד בצורה מאוד מאוד פשוטה. הבן אדם הזה, גם עליו יש לו קצת חמאה מרוחה לראש. נפתח את פינת החמאה שלנו. כנראה, מי שלא זוכר, לפני כמה וכמה שנים, את גילוי נאות, דבררתי את ועדת חינוך של הכנסת, היה דיון בנושא הדוקטורט של מר יאיר לפיד שהוא קיבל. איך בן אדם במדינת ישראל יכול לקבל דוקטורט מאוניברסיטת בר אילן, בלי שהוא, יש לו אפילו תעודת בגרות. הוא כותב מדהים, הוא כותב מהמם, הוא היה לו פינה בטלוויזיה, תוכנית מצוינת. אבל אתה מדבר, ריבונו של עולם, אתה מדבר קשות עצמך תחילה. אתה מדבר על, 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 על יושרה. איך אתה לא מעז בכלל לבוא ולהסתכל ולהגיד שאתה באת, ניסית לקבל תואר דוקטור על מה, על שום מה, היה חקירה של מבקר המדינה על הנושא הזה? הכל פתאום משתתק, בצורה מדהימה. זה שנחזור לנקודה שאמרת, אנחנו חיים במדינת ישראל, המדינה הכי טובה במזרח התיכון בוודאי, ולטעמי גם בכל העולם כולו. אנחנו מעודדים פה חופש דת לכל הדתות, לכל המיעוטים שכאן. תקשיב. אנחנו מחבקים את בני המיעוטים כאן. Mm-hmm. אנחנו, יש פה הצעות חוק שמקודמות, ודברים ואפליה מתקנת לטובת בני המיעוטים, שמשרתים בצהל ובכלל, וככה ראוי שיהיה. יחד עם זאת, גם זה מדינת העם היהודי, זה המקום של היהודים כאן. אנחנו לא צריכים להתבייש בזה. וגם יאיר לפיד ואפילו ידידנו, ניצן הורוביץ, שהזכרנו אותו בשבוע שעבר, גם הם וגם כל שורת הזמר של המתנגדי הדת הגדולים, זה בכלל לא צריכה להיות טוב, אבל בואו נחזור. אלא שאלה, אבל בואו נחזור. האם אכפת לך או לא אכפת לך. בואו נחזור לנושא, תקשיבו. יותר מדי משקל לדברים של אדם שחתום על הסלוגן של מצייץ והמקלחת. כן. לי יש תיאוריה, גם מה שאנחנו רואים בארצות הברית, וגם עכשיו זה מתחיל להתפשט באירופה, במקומות שהופכים את צ'רצ'יל לגזען, ובמקומות שמורידים את חלף עם הרוח, כי זה כבר לא בסדר. אסור לדבר על עבדות. וצריך לשבש את ההיסטוריה כדי להיות תחת תרבות ה-PC. עכשיו, בכל האווירה הזאת, אני שואלת, הניסיון הזה להשתיק ביקורת, כי הרי מה קורה פה, גם אנשי תקשורת וגם פוליטיקאים, שמדברים על הסתה, בעצם משתיקים ביקורת, כשיש ביקורת על השופטים, וביקורת על מנדלבליט, והם הופכים את זה מיד להסתה. זה קלאסי, זה מהלך של שמאל קלאסי. הרי כל דבר הוא נתון לפרשנות. עוד פעם, שלא חלילה, אנחנו לא תומכים בשום מכתב, שום איום, דבר כזה לא בבית ספרנו. יחד עם זאת, לבוא ולצוק על כל דבר, זעקת הגייבלד של השמאל, להגיד הסתה על כל דבר, זה פשוט לא עובד. למה? כי הציבור באמת לא אוכל את הלוקשים האלה. טוב, אז הנה, בוא נחבר את הדיון, שני החברים. כששתי ילדים מתקוטטים בגן, הראשון שמרים ידיים הוא זה שהפסיד בוויכוח. כן. מי שצועק הסתה הוא זה שהפסיד בוויכוח, בסדר? הוא מרים ידיים. שאלה אם זה נתפס ככה. טוב, בוא נראה דברים שאומרת חברת כנסת מיקי חיימוביץ' היום גם בוועדה, גם דברים שקשור לנושא הזה. אני לא צריכה להגיד כאן, אני חושבת בוועדה הזאת, עד כמה הסיקור התקשורתי חשוב לשמירת הדמוקרטיה בארץ. הצלמים, העיתונאים, התפקיד שלהם הוא לשקף את המציאות ולהביא אותה לכל בית ולהבטיח חופש ביטוי. חובה עלינו לדאוג לכך שאלמנטים בסיסיים אלו לא ייפגעו,
ולכן הרחקה של עיתונאים או פגיעה בהם בזמן שבו הם מנסים לבצע את תפקידם משול הדבר לפגיעה בדמוקרטיה. ולפני הדיון הזה חשוב לי להגיד עוד משהו, אי אפשר לנתק את הדיון כאן מהימים האחרונים שבהם נשמעו אמירות על כך שעל עיתונאי לשבת בכלא בעקבות דיווח שלו בפרשות בהם נאשם ראש הממשלה, וימים שבהם המשטרה פותחת בחקירה של איומים לרצח על שופטת בית המשפט העליון. כל אלו ממחישים עוד יותר עד כמה שבירה הדמוקרטיה שלנו. איומים על שופטים הם תמרור אזהרה וגם פגיעה בחופש העיתונות. טוב, אנחנו תכף נראה דברים שאמר גם נתניהו בהקשר לחשיפות שהיו אתמול, אבל אומרת חברת הכנסת חיימוביץ', היא מתייחסת על מה שהיה עם רביב דרוקר. עכשיו תקשיבו, אני שמעתי גם את גבי אשכנזי מתייחס לדבר הזה, חבר הכנסת השר אשכנזי. הבן אדם הזה אמר שצריך, תביאו לי את אילה חסון, ניישר אותה. רביב דרוקר. גבי אשכנזי, בחקירות של פרשת הרפז, פרשת אשכנזי הרפז. וזה כמובן... ליישר זה בסדר, ללכת לכלא זה משהו אחר. ליישר זה לא הסתה. בואו נקרא לילד בשמו. יש לי צדדים אפלים, הוא גם אמר. את חוסר הסימטריות שלהם בכל מה שנוגע לעיתונאים מכאן ועיתונאים מכאן זה לא חדש. אבל אני גם לא מבין מה הם רוצים. כן, עיתונאי שעובר על החוק צריך ללכת לכלא. למה? עיתונאי יש לו זכויות יתר? הלוואי, בואי, אנחנו כולנו עיתונאים, או קשורים למקצוע, נשמחים לגלות שמותר לי לעבור על החוק. אבל אין דבר כזה. עיתונאי שעובר על החוק, הוא כמו אדם רגיל שעובר על החוק, אם הוא אכן עשה משהו שמגיע לו להישלח לכלא, כמו אדם יש רגיל. יש עניין הסוביודיצה. כן, עכשיו הסוביודיצה כבר במדינת ישראל כבר שנים לא... לא עכשיו אני... יופי, תודה שאתה אומר את זה. זה היה אמיתית. תודה שאתה אומר את זה. תודה שאתה אומר את זה. אני רואה, אני שומעת בתקשור הבאים האחרונים שהסוביוטיסטי זה אות מטה. נכון, אין, לא קיים בישראל. נכון. מה זה, תסביר לי מה זה אות מטה. אות מטה זה אומר שיש חוק, כן, כתוב, אוקיי, התקבל, נכון. התקבל, וקיים mm-hmm. בספר חוקים, תודה. ואף אחד לא סופר אותו. אז אות מטה זה... זה פגיעה זה... ביסודות הדמוקרטיה. חבר'ה, בית המשפט מתעלם מחוק כתוב, נכון. ואחרי שהוא יתעלם... הפרקליטות מתעלמת. ואחרי שהוא יתעלם פעם, פעמיים, שלוש, עשר פעמים, קוראים לזה אות מטה. זאת אומרת, בית המשפט קובע נתיב, ועכשיו... בית המשפט של השלב האחרון, בית המשפט עוד לא ביטל את הסוביודיצה. זה הפרקליטות שבכלל מתעלמת מהעבירות האלה, ולא מגישה כתבי אישום. היא מבטלת את זה דה-פקטו. נכון. קידים, קידים, ובית המשפט לא יכול להתעלם מהחוק. ואז מה קורה? זה כאילו חטא על פשע. גם התעלמת מהחוק, וגם עכשיו אתם אומרים לנו, תקשיבו, עד היום התעלמנו מהחוק, אז החוק לא רלוונטי. יצרת מסלול דמוקרטי חדש שנקרא אות מתה. אם אתה רוצה, פשוט אתה צריך לחכות, לקחת את החוקים, לחכות, לא לעשות איתם שום דבר, ואז באופן אוטומטי, כאילו, אתה יודע, אתם עוברים לארכיון האות מתה. אף אחד לא צריך לגעת עם זוכים. אני מבין את זה. אני לצורך העניין לא רוצה לשלם מיסים, לא צריך העניין, הוא לא רוצה לשרת במילואים. אם לא שילמת 20 שנה, זה עוד מטה. אני דווקא מבין את זה. אחרי שראו, בפרקליטות ראו שבבית המשפט מתחיל לחוקק ומעביר חוקים, הם מכינו בזה, גם הם רוצים את הסמכות לחוקק או לשנות חוקים, הם החליטו את החוק הזה נמחק. עכשיו, למה החוק הזה מתעלמים ממנו? בואו נעשה חושבים, כי זה חוק שלא מתאים להם, כי מה הוא אוסר? לפרסם דברים תוך כדי דיון משפטי. מה ראינו מהפרקליטות בשנים האחרונות? אין סוף הדלפות שיוצאות מהפרקליטות תוך כדי חקירות ודיונים משפטיים. כל חקירות נתניהו היו הרי בתוך התקשורת. זה חוק אנטי-פרקליטות מבחינתם. אין דבר כזה. הוא מזיק להם בזירה התקשורתית. עכשיו, אנחנו יכולים לראות את נתניהו? עוד רגע נראה את... עכשיו, אפרופו מנדלבליט, דיברנו קודם על תפקידים שהוא לוקח לעצמו. לפי ההודעות שיצאו מדוברות משרד המשפטים בשבוע האחרון, זה נראה שהוא הולך לקחת גם את כובע דובר משרד המשפטים בקרוב. אה, דווקא משה כהן בקטע. בוא נראה מה אומר אתמול ראש הממשלה נתניהו בתגובה לפרסום בחדשות 13, כן. אחד מהדוברים של הפרקליטות, שמתחזה להיות כתב, משמיע קלטות חדשות מבלפור. שתי עוזרות מדברות, איך הן, מה אגיד לכם? זרקו את הכביסה המלוכלכת לפח, אני מתכוון לחולצות, לגרביים, כביסה מלוכלכת כזאת. אבל הדובר הזה, את הכביסה המלוכלכת של הפרקליטות, שהם מסתירים בכל מיני מקומות, על זה הוא לעולם לא ידווח. שתפו. קשרתי למיקי חיימוביץ' את הדברים שאומר ראש הממשלה נתניהו, הוא מביע ביקורת על פרסום בחדשות 13, הוא קורא לכתב דובר פרקליטות, אני לא יודעת אם שמעתם את הקלטות. שומעים שתי עוזרות במעוד ראש הממשלה, פשוט מקללות, מטנפות, בשפה הכי רדודה שיש, את רעיית ראש הממשלה ואת בנו של ראש הממשלה, והן גם מספרות שם שהן הרסו שם איזה חולצה של ראש הממשלה, והן רצו לזרוק אותה לפח כדי שלא יגלו את זה במעון, והן גם אומרות שהיו גרביים במקרר, ומי שם את הגרביים במקרר? ממש אסון. תקשיבו, זה... לא טוב לכם, תלכו, למה? ולא סתם ראש הממשלה נתניהו הגיב ככה,
וזה בסדר. כל ההסתה של הדיון התקשורתי לסיפורי עוזרות האלה, קודם כל, יש פה פשע מזה שתיק של מנדלבליט שנחשף באותו כלי תקשורת יום לפני זה, ופתאום מתמקדים לך בגרביים במקרר, נו באמת. זה אחד. אני רואה בזה הסתה של הדיון. הסתה. בדיוק, זה תרגיל הסתה, זה קלאסי. זה הדבר ראשון, אבל גם אם יחסת בוחו של עניין. מנדאו שרצה לעשות את זה, זה מה שקורה. זה סיפור הזה, באמת, זה מה שאתם מבינים, זה רמה של סיפור, זה סיפור שנועד למהדורת חדשות, זה למה לתוכניות לילה כאלה של קטעים הומוריסטיים או חריגים. זה לא תקשורת, במקלה. אין בזה... עוזרת, היא באה לשם מרצונה החופשי, אף אחד לא הכריח אותה לעבוד. אם לא נוח לה, יכולה לעזוב מחר בבוקר. יש לה תנאים מפנקים, אגב, עובדת מדינה, היא מקבלת איזה משכורות יפות. בדרך כלל אם היא לא רוצה, שתמצא עבודה פרטית במקום אחר. בדרך כלל זה גם... יש מעסיקים ביתיים קשים יותר, קשים פחות. אני שם בצד שמדובר במעון ראש הממשלה, זה המקום הכי רגיש במדינת ישראל. נניח, בן אדם פרטי, שככה העוזרות מקללות ופוגעות בציוד של אנשי הבית, באיזה מקום? אני אומר לך, אם עוזרת בית אצלי תעשה משהו כזה, אז מחר בבוקר אני מפטר אותה. למה שנעשי כזה עובד? לא טוב לך, אתה יכול ללכת, זה בסדר. אף אחד לא הכריח... יש שוק חופשי בגלל זה. אף אחד לא הכריח אותה להיות באיזשהו מקום. גם ההתעסקות הזאת בגרביים ובחמגשיות, בואו תשחררו, באמת. אין מספיק חדשות. הנושאים של קץ הדמוקרטיה, כל הזמן אנחנו מדברים על קץ הדמוקרטיה, יש כל כך הרבה חוקים, כל כך הרבה נושאים משפטיים שצריכים לטפל בהם, מנדלבליט וכל הקלטות ואלף אחד דברים, והגנבות בצאלים וריבונות, זה מה שצריך לפתוח מהדורה מרכזית. רק מחכה שהם יסבירו לנו למה הגרביים המלוכלכות, זה איום על חיים של שופטים, ואז... חבר'ה, שאלנו את הצופים, האם צריך לדרוש את פיתוריו של היועץ המשפטי לממשלה? הנה, אנחנו רואים עכשיו את הנתונים, 75 אומרים שכן, זה מתעדכן כל הזמן, זה טכנולוגיה. 75% אומרים שכן, 25% אומרים שלא. שלא לדרוש את פטרותו של היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים אליכם. המבקר, בא לבקר, מבקר המדינה, מתניהו אנגלמן הגיע היום לוועדת ביקורת המדינה לתת סקירה על פעילות משרדו, אלא שחברי כנסת מהליכוד הכינו לו הפתעונת ודרשו ממנו לפתוח בבדיקה בעניינו של היועץ המשפטי מנדלבליט. בואו נראה. אני הגעתי לכאן קודם כל מכבודו של מבקר המדינה שמכבד אותנו בנוכחותו בכנסת, ברוך הבא אדוני, ואני רוצה להביע בפניך את עמדתי בסוגיה שאנחנו שומעים עליה לאחרונה שמתפרסמת בכלי התקשורת השונים בעניין מינויו של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט שמינויו בסופו של יום מתברר כמינוי בעייתי ביותר. למה הוא מינוי בעייתי ביותר? משום שמתגלה סיפור מאוד מאוד מטריד שאנחנו למדים שתיקו נסגר כפי הנראה מחוסר ראיות או בטענות כאלו ואחרות איך קראו לזה? קשיים ראייתיים. אני יודע, קשיים ראייתיים. הוא לא נסגר מחוסר אשמה, והיום בראש התביעה הכללית גם מי שממלא את מקום פרקליט המדינה וגם מי שמשמש כיועץ משפטי לממשלה עומד אדם שנסגר תיקו כנראה מחוסר ראיות. אני חושב שסיבת סגירת התיק של חוסר ראיות היא סיבה מספיק חמורה כדי למנוע מאדם להיות בראש התביעה הכללית, כי אני חושב ששם צריך להיות אדם זך נקי וטהור. ואני יודע שמבקר המדינה שקל האם לעסוק בסוגיה, לא לעסוק בסוגיה, פנו אליו, התבקש לעסוק בסוגיה, היה סיפור עם דוד רוזן וכו' וכו', שאין טעם להרחיב עליו כאן, אבל אני כן חושב שבמדינת ישראל המתוקנת 2020 יש צורך להיכנס לסוגיה, יש צורך לבדוק אותה לעומקה, יש צורך לברר את הפרטים ולהבין את האירוע בכללותו, כולל מעורבותו של שי ניצן בכל התהליך של הבדיקה, האם לסגור את התיק מחוסר ראיות או לסגור את התיק מחוסר אשמה. אם שי ניצן החזיק את מנדלבליט תקופה מאוד ארוכה, מה שנקרא בידיו, ולאחר מכן ראינו שמנדלבליט פועל באופן עיוור אחרי שי ניצן, גם בקבלת ההחלטות לפתיחות בחקירה, גם לגבי קבלת ההחלטות בהגשת כתבי אישום. יש פה נורה אדומה גדולה מאוד בוהקת, שאני חושב שטוב יהיה אם מבקר המדינה ייכנס אליה, יבדוק אותה וייתן ממצאים. אני חושב שהיום יש לנו מוסד מבקר מדינה עצמאי מאוד, חזק מאוד, אמיץ מאוד. ואני חושב אלה הדברים, שר המשפטים לשעבר, חיים רמון איתנו, שלום.
חיים רמון, אייפד אחד, נו. חיים רמון על קו הטלפון, עוד רגע, הוא יהיה איתנו. מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, דווקא מתייחס למה שקורה עם מנדלבליט, כמו שאמרנו. אנגלמן, אגב, המבקר, אומר, הנושא יהיה אנחנו נבחן את הנושא. תראי, אנגלמן נבחר על רקע נקי, כן? הוא לא מגיע מאיזשהו ממשלה הזה, הוא קיבל רוב יפה בכנסת בזמנו, והוא גם אדם בקונצנזוס. עד עכשיו לא היה לו זיהוי פוליטי לכאן ולכאן, והוא אדם, אם יש מישהו אובייקטיבי, את יודעת, שאף אחד לא יכול להתלונן גם, שיכול באמת לבחון את המקרה של מנדלבליט, ולראות לגופו של עניין ולגופו של אדם מה היה ומה הוא עשה ומה הוא עבר, הוא האיש. אבל, וזה חשוב, בלי קשר לבדיקה שהוא יתחיל או לא יתחיל, מנדלבליט חייב לסיים את תפקידו עכשיו. זה ברצון, אפילו לא, אני לא מדבר אפילו לפטר אותו, אבל הוא מעצמו חייב להבין שלא יכול להיות במדינת ישראל, שאדם שאחראי על כל מערכת התביעה, הוא זה שיש עליו כזו עננה, זה פשוט לא אפשרי. מדינה לא יכולה להרשות לעצמה כזה דבר. מבקר המדינה, כתפקידו לבקר את המדינה, לבקר את מה שקורה פה, וזה שהוא מגיע לוועדה זה מעולה. טוב עשה מיקי זוהר, יושב-ראש הקואליציה, שמייצג את רוב הציבור בדרישה, כמו שאמרנו קודם. צריכים לחקור את מה שיש. עצם ההשתקה הזאת רק שמה עננה הרבה הרבה יותר גדולה סביב מנדלבליט, וכל הענקת התפקידים של ניסן קורן אליו רק מקדישה את הסיעה וגורמת לסיטואציה להיות עוד יותר הזויה. כי אם אין מה להסתיר, אז תחשפו, בועז גולן פה בערוץ, יושב וצורק כל הזמן, תחשפו, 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 מחכה לתביעת דיבה מיאיר לפיד, מחכה לתביעת דיבה, זה, ולמה היא לא מגיעה? כי כנראה יש צדק, אז מבקר המדינה. טוב, חברים, אנחנו עוברים למליאת הכנסת לדברים שאומר השר לביטחון פנים אמיר אוחנה כרגע. לשנים 2016 עד 2020, כולל, מטרות התוכנית הינן לחזק את המשילות ביישובי החברה הערבית, להנגיש שירותי משטרה לחברה הערבית, להגביר את ההרתעה, לחזק את הביטחון האישי ולהביא לעלייה... סליחה? גם, לחזק את המשילות. אנחנו מדינה, מדינת ישראל משליטה את חוקיה בכל התחומים שתחת שליטתה, זאת הכוונה. ולהביא לעלייה באמון הציבור במשטרה. בשלהי שנת 2016 אושרה התוכנית אשר כללה בין היתר הקמת תחנות משטרה נוספות, חיזוק נקודות משטרה, גיוס שוטרים נוספים ובהם גם שוטרים מוסלמים, חיזוק מערכים מקצועיים והתוויית תוכניות חברתיות משטרתיות כדוגמת מגמת משטרה בבתי הספר, סדנאות יישוביות, הרצאות בבתי הספר לתלמידים ולסגל המורים. לפי התוכנית ולצורך יישומה הוקמה בשנת 2016 המנהלת לחברה הערבית בראשות ניצב ג'מאל חכרוש, שיעודה לרכז את בניין הכוח הנוגע ליישום התוכנית. בימים אלה מיישמת המשטרה את התוכנית בכפוף לאישור משרד הבט"פ והחלטת הממשלה. להמחשת הדברים ניגע קצת במספרים. יצוין כי החל משנת 2016 גויסו כ-500 שוטרים מוסלמים, מתוכם כ-50 נשים מוסלמיות, ונבנו 10 תחנות משטרה, למשל בכפר קנה, ג'יסר א-זרקא, ערוער, באקה אל-גרבייה, מג'דל כרום, תמרה, נקודת תבור, מנדה, טירה וכופר קאסם. סליחה? אני אגיע לזה. בהקשר זה יצוין כי בכל המקומות בהם נפתחו תחנות משטרה, ניתן לראות את התוצרים, את העלייה במספרי החשיפות, כתבי האישום והתפיסות, כמו גם את העלייה, וזהו. כן, אלה הדברים. ועדת השרים לחקיקה תדון בישיבתה הבאה בהצעת חוק שנועדה לאפשר לבית המשפט שיקול דעת רחב לפסול ראיה שהושגה באמצעים פסולים. שלום ליוזם החוק, חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד. שלום, אחר צהריים טובים, יאיר. ספר לנו, בוא נדבר על המהות. אנחנו, אם אני אגיד פירות העץ המורעל, מה שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, אז זה פחות או יותר ההצעה שלך. כן, בכל מקום זה קצת שונה. כן. בארצות הברית זה יותר רחב, וזה נשען בעצם על התיקון הרביעי לחוקה. באנגליה הגנו את זה עוד בשנות ה-80 בחוק. אצלנו בחוק זה לא קיים. ובאיחור רב, רק ב-2006, הפסיקה התחילה להתקדם לכיוון הזה, אבל די בעצלתיים. אם אני לוקח את המצב המשפטי היום, ניתן להשתמש בראייה שהושגה בניגוד לחוק ובאמצעים פסולים, וניתן להימנע משימוש בה רק אם יש מבחן מאוד מאוד מורכב שקובע פסיקה, והוא לא חל באותה מידה על עדים.
מה שאני מציע הוא שני דברים, לאפשר לבית המשפט שיקול דעת רחב, ולהכיל על העדים את אותה אפשרות לפסול ראיה שהושגה מהם באמצעים פסולים, כמו שיש במקרה של נאשם. בוא נפשט את זה, מה זה אומר בפועל? זה אומר ש... נניח פריצה מחר... לטלפון כדי להשיג ראיה, למשל, למשל, או לאחרונה. כניסה לבית של אדם ללא צו שיפוטי, או כל דבר שהוא מושג באמצעים בלתי חוקיים מהחשוד, לא ניתן יהיה, או בית המשפט יוכל לקבוע שלא ניתן להשתמש בו. גם במקומות בארצות הברית שלקחו את זה מאוד מאוד רחוק, יש סייגים מסוימים. את יכולה לחשוב על הפשע הכי חמור עם הסטייה הלא מאוד גדולה, שבה תגידי, אוקיי, פה אני משתמש בראייה. אבל חייב להיות כלל שקבוע בחקיקה, שהוא מאפשר לבית משפט שיקול דעת רחב, ואני חושב שזה אלמנטרי. אגב, לשכת עורכי הדין הוציאה נייר עמדה בשבוע שעבר, כמעט לא פורסם צערי בשום מקום, והיא אמרה שהצעת החוק כזאת היא המינימום ההכרחי לקיום הליך הוגן. עכשיו, אתה יודע, מי שרואה אותנו ישר, זה זורק אותו לעניין הזה של מה שהיה עם חקירות העדים בתיקי נתניהו, אלוביץ' וכולי, הבן שלו וכל הסיפור, ואפי נווה, פריצת הטלפון וכולי. אתה הגשת את הצעת החוק הזאת, זה בעצם לא פעם ראשונה. כלומר, זה לא בא בעקבות המקרים האחרונים. לא, לא. אני הגשתי את הצעת החוק הזאת בכנסת ה-16 ובכנסת ה-17. ותאמין לי שכל יום קורים מקרים ונפגעים זכויות של נחקרים ושל נאשמים שאנחנו בכלל לא יודעים עליהם. אני חושב שהדבר הזה הוא קריטי. נכון שאני עדכנתי קצת את ההצעה, כי בינתיים גם חלה התפתחות מסוימת בפסיקה שלנו. אז עדכנתי אותה, אבל הרעיון לעשות את זה היה חלק מאגד חוקים שהבאתי כשנכנסתי לכנסת, בכנסת ה-16, חלק ניכר מהם כבר העברתי, הגנה מן הצדק ונושא של אזיקה של עצורים בפומבי, כל מיני חוקים שעוסקים בזכויות אדם, שבעיניי הזכויות של האדם שנמצא תחת חקירה הוא במצב של חולשה, של נחיתות, של מצוקה. הוא נמצא מול מערכות שיש להן יתרון אדיר במשאבים, בכוח האדם, בכל דבר, יתרון דיוני בהרבה מאוד תחומים, והתפקיד שלנו כמחוקקים, לפי דעתי, לנסות ליצור קצת יותר איזון. אנחנו רוצים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד נחזור עם המשך הדברים, פרסומות, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, חבר הכנסת גדעון סער איתנו. אני רוצה לשאול לגבי, אתה יודע, אם אנחנו מדברים על נחקרים, ולפעמים באמת פשעים שמבוצעים, ואנחנו צריכים, המשטרה הפרקליטות צריכה להגיע לראיות, לפעמים ראיות שהושגו שלא כדין, דווקא יכולים לשרת אותנו. אתה יכול לפענח מקרים של אונס, של רצח. אנחנו בעצם, אתה יודע, אפשר להגיד שהצעת חוק יכולה למנוע את זה. קודם כל, כל התפיסה שלי, שהראיות קיימות. רשויות אכיפת החוק יכולות להגיע לראיות. הן צריכות להפגיע יצירתיות, תחכום, ובעיקר הן צריכות לפעול בגדר החוק. האמירה האלטרנטיבית היא שנוגדת את עקרון החוקיות. אנחנו אומרים שרשות, הכוחות שיש לה זה רק הכוחות שהחוק נתן לה. אם אנחנו משחררים את רשויות אכיפת החוק מלקיים את החוק, איזה מין אכיפת חוק זאת? אנחנו לא יודעים אם אנחנו נפענח את העבירה הזאת, אנחנו בדרך נעשה עוד עבירות. לכן, אני לא אומר שאין שום חריג, בוודאי שצריכים להיות חריגים גם לכלל הזה, אבל השאלה הוא מה הכלל, ואני חושב שזו שאלה מאוד מאוד עקרונית. זה דבר די מדהים שמדינת ישראל עד היום אין לה את החוק הזה בספר החוקים שלה. תגיד, בכחול לבן למשל, יתמכו בהצעה כזאת או בשמאל, מפלגת העבודה למשל? תראי, על פניו הם צריכים להיות בעד הזכויות, זכויות אדם, זכויות נחקרים. אלה זכויות האדם הכי קלאסיות. כשמדברים על זכויות אדם, אלה זכויות והזכות למשפט הוגן. זה הזכות הכי קלאסית. מי שדואג לזה זה תמיד הימין. אני חושב שהיום יש באותם מקומות, אין באמת התנגדות לחקיקה כזאת. אבל מסתכלים על משרד המשפטים, וזה מתעתע. למה זה מתעתע? כן. כי משרד המשפטים, שאתה שואל את התביעה הכללית, את בעד להגביל את מרחב הפעולה שלך? אז היא אומרת, לא, אני מעוניין במצב כמו שהוא. אבל יש תפקיד למחוקק, יש תפקיד לנבחרי הציבור. נבחרי הציבור צריכים להבטיח
את זכויות האזרח, הם צריכים לאפשר גם לרשויות אכיפת החוק את כל האפשרות לבצע את התפקיד שלהם, אבל הם צריכים להעמיד גם לאזרחים את מינימום הכלים הדיוניים במשפט על מנת שהוא יוכל ממש... מתי התכנות לעלייה לוועדת שרים של החוק הזה? עכשיו הייתה ישיבת סיעת ליכוד שדנה גם בנושא הזה, כן. אחרי שאתמול ועדת שרים החקיקה החליטה לדחות בחודש את הדיון בוועדת השרים, והקונצנזוס שנתן לו ביטוי יושב ראש הסיעה בסיום הדיון, זה שאנחנו נדרוש להביא את זה לשבוע הבא לישיבת ועדת השרים. חוק סופר חשוב, אנחנו מקווים שיעבור, כבר היו ניסיונות, הלוואי שיעבור, חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד. תודה רבה. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו עוברים למליאה, לשמוע דברים במליאה כרגע. אם יאשרו, מה התו הסגול? מה הם אמורים לעשות? עכשיו, להרים קייטנה רצינית, ויש להם קייטנות רציניות, זה לוגיסטיקה. צריך לזכור מקום, צריך לעבור הליך רישוי מזעזע של כפל ביטוחים, צריך לזכור אנשים, צריך להתכונן. הם לא יודעים. עכשיו, הם פנו למשרד החינוך. משרד החינוך אמר, לא, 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 זה לא אצלנו. זה עבר למשרד המים, השכלה הגבוהה, יחד עם החינוך הלא פורמלי. הם פנו למשרד השני, אמרו להם, לא, זה משרד הבריאות. משרד הבריאות אמר, מה פתאום? זה משרד האוצר, צריך לתת לך מענה. הם לא יודעים מה לעשות, זה לא... אני לא עכשיו אומר את זה כקלישה. כמוהם יש מאות אלפי... עסקים שלא יודעים מה לעשות. אין להם תשובות. גל צונמי ענק הולך להקות את עסקי ישראל. דמיינו, אם זה היה אויב ערבי, שאני אומר לכם שבחורף הקרוב האויב הזה יירה עלינו טילים ונסגור את מדינת ישראל. הוא איזה התגייסות הייתה. אבל יש לנו משהו שהוא יותר קשה מבחינה כלכלית, ממלחמות ישראל, יותר קשה אפילו ממלחמת לבנון השנייה. בלבנון השנייה לא סגרו את ישראל. הצפון, חלקו נסגר, אבל רוב מדינת ישראל פעלה. ועסקים שעוד איכשהו חיים על השיניים, על הציפורניים, הם לא ישרדו את הגל השני. הם לא ישרדו עוד חודש וחצי של סגירה. הם לא יעמדו בזה. הם כבר חיים על עדי החסכונות שלהם. גם אינה ויקיר, הם אנשים נורמטיביים, אבל אין להם הורים שהורישו להם כסף. מה הם אמורים לעשות? אבל את הגל הזה אפשר למנוע. את הגל הזה, ממשלת ישראל, היא לא יכולה למנוע כליל את הגעת הקורונה, אבל בהתנהלות והכנה נכונה, ויש עכשיו בערך 100 ימים, 110 ימים עד החורף, בסדרת פעולות, שכתבתי אותם, יש פה תוכנית ברורה, אני לא בא ומקטר, אני בא ומציע תוכנית מעשית, מה לעשות, מתי לעשות, את מי לגייס. אפשר למנוע את זה, איך? על ידי הקמת מערך לאומי לקטיעת שרשראות הדבקה. אבל זה עבודה, זה לא החלטה. זה החלטה שדורשת המון המון עבודה, וצריך להקים מערך חירום לדבר הזה. לא כי משרד הבריאות לא בסדר, אני חושב שזכינו עם יולי, אבל משרד הבריאות בטבעו הוא לא משרד ביצועי, הוא משרד רגולטורי. אתה תראה את זה. ממתי רגולטור יודע לבצע? זה לא כללה. זה לא משהו לא בסדר. תבקש מהממונה על ההגבלים העסקיים לצאת למלחמה. הוא לא יודע לעשות את זה. הוא רגולטור. זה משרד שלא יודעת לנהל, היא לא בנויה לנהל. ואני פשוט מתחנן. תתחילו לזוז. מה צריך לעשות? צריך להגיע למצב שבאופן עקבי, בשיא החורף, כשאנחנו נראה 100,000 פניות ביום של אנשים עם תסמיני שפעת וקורונה, שזה אותם תסמינים, אם לא נדע לבדל שהוא יש לו קורונה והוא יש לו שפעת, אז צריך לסגור את המדינה. ואז נראה מסיבות עיתונאים בשמונה בערב, סגרנו וסגרנו וסגרנו. זה הכי קל לסגור. הכי קל לסגור. זה לא בסדר. זה לא בסדר לסגור לבן אדם את הפרנסה. אני לא מבקש מכם הטבות. רק אל תסגרו אותנו. ואתם יכולים למנוע את זה. צריך עכשיו, עכשיו, עכשיו לגייס 2,000-3,000 סטודנטים, להכשיר אותם לבצע חקירה אפידמיולוגית לנשאים מאומתים. צריך להיות בן אדם אינטליגנטי שיודע לנהל שיחה של שעה וחצי ולחקור את מי פגשת, להבין דבר מתוך דבר.
ואחר כך צריך בערך עוד 5,000 סטודנטים שהם יתקשרו לאותם אנשים שהיו בקשר עם הנשאים, יגידו להם, אתם צריכים להיכנס לבידוד. אבל גם יעזרו להם להיכנס לבידוד, יסבירו. לא איזה אס-אמס. מה אני עושה? איך אני קונה אוכל? רגע, גם האחים שלי צריכים להיכנס לבידוד? ואם אני לא יכול, ואם אני ילד, מה אני עושה? מי אמור לתת תשובות? אם הקייטנות לא מקבלות תשובות עכשיו, אז מישהו בשיא החורף בטרפת, ואז נגיד אובדן שליטה, ויסגרו את מדינת ישראל. זה לא בסדר. זה לא בסדר. למה לא מגייסים את האלפים האלה? למה לא מכשירים מעבדות? למה נותנים למכון ויצמן נקמול? שני פרופסורים מופלאים, אלינה ועמית, פיתחו מערכת שיכולה, עם קצת עזרה של משרד הבריאות, לקיים 75,000 בדיקות ביום. ביום. ועכשיו פתאום אני רואה שה-FDA אישר את זה לאיזו חברה אחרת, בזמן שאנחנו ישבנו על הידיים. איזה חיים גיהנום עשו לחברה פרטית שרצתה לעשות קצת ציונות, קוראים לחברה My Heritage. הרגו אותם. הרגו אותם. אתם מעזים. הלוואי שיבואו 20 My Heritage. אבל למה אתם מחכים? למה לא מקימים צוותי חיטוי אזוריים כדי לאפשר את המשך העבודה? אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל. תראו את דרום קוריאה. מדינה עם תנאים פחות טובים, כי הם גיל חציוני יותר גבוה, הם יותר זקנים מאיתנו. אבל הם הצליחו בלי לסגור את הכלכלה. אז כל הזמן משווים לאיטליה. אבל יש עוד 200 מדינות. ואני שואל את עצמי, גם כשהייתי בשר ביטחון, אבל אז לא כיתרתי, עשיתי, הקמתי מלוניות ב-72 שעות, הזנו 300,000 קשישים, התנפלנו על בני ברק, התנפלנו על דיר אל-אסד, ייצרנו מכונות... כן, זה חבר הכנסת נפתלי בנט, מצטרף אלינו ארץ צדוק, פרשננו לענייני כלכלה. כן, נו, מה, מה, שר בריאות אלטרנטיבי, אדון בנט? כל מי שיודע עליי משהו, יודע שאני לא בנטיסט, אבל תשמעי, בנט מדבר פה מדם ליבו. את רואה את הבן אדם כולו לוהט וכולו מדבר באמת, יש משהו מאמין במה שהוא אומר, אני מאמין לו שהוא מאמין במה שהוא אומר, והאמת היא שאני אומר את זה כבר תקופה ארוכה. בנט הגיש את התוכנית הכי ריאלית, הכי נורמלית, הכי הגיונית לממשלה, עוד כשהוא היה שר ביטחון, ולא הקשיבו לו אז, וצריך להקשיב לו היום, לפני שתהיה התפרצות נוספת, כי באמת הפתרון היחיד לבוא ולאפשר למשק לעבוד גם בסבב השני, זה רק על ידי עשרות אלפי בדיקות, ורק באמצעות בידוד הנשאים והחולים מצד אחד, ולתת לאחרים להמשיך לעבוד. אין דרך אחרת לעשות את זה, ואם אנחנו לא נעשה את זה, ואם לא נכין את הדברים האלה, וכבר תקופה ארוכה לא מכינים את הדברים האלה, לא מכינים עוד הרבה דברים, נדבר עוד מעט על שי בבד, כן. לא מכינים הרבה דברים, תכינו את זה, עוד מעט סבב ב', תשתקו עוד פעם את המשק, זה אסון כלכלי כבד. אבי, יש פער עצום בין הביצועיסטיות של בנט, לבין ההתנהלות הפוליטית-תקשורתית שלו. פער עצום. בירוקרט מצוין. הוא יוכל להיות מנכ״ל משרד מצוין. כשר, שיש לו גם את ההיבט הפוליטי, הוא לא מצליח להביא את היכולות האלה. ודווקא באופוזיציה הוא פורח. ראיתי את הנאום שלו, מדהים, מדבר יפה, לעניין. הוא מתאים לשם באיזשהו מקום. לא יפה להגיד את זה, כי אנחנו ממש... אבל הוא מדבר עובדות, צריך להגיד. אבל כן, אבל צריך להגיד גם שהייתה לו תוכנית מצוינת, כמו שארז אמר פה, הייתה באמת תוכנית... עדיין יש, לא רק הייתה, עדיין יש. הוא קרא לזה וגיבש אותה, אבל אני קצת חולק על הדוגמאות שלו, וחשוב לשים לב. הוא אומר, יש 200 מדינות, דרום קוריאה, זה לא נכון. 200 מדינות בעולם, הכלכלה בכולם הלכה פייפן. אין מדינה אחת שהכלכלה שלה בסדר. המדינות היחידות שהצליחו לצאת מהמשבר הזה באמת, ניו זילנד, אוסטריה, מדינות כאלה, כולם התנהלו כמו ישראל ויותר קיצוני. ניו זילנד הלכה נדמה לי לסגר של 7 שבועות, סגר מלא מלא. כן. אם מישהו חושב שישראל מסוגלת לעשות כזה דבר, סגר של 7 שבועות מלא מלא, אפשר לדבר על זה. צריך להבדיל פה בין שני דברים. תראו, בהתחלה היה מצב שבו אין ברירה. נכון. אין ברירה, אנחנו נתקלנו במצב שאנחנו לא מכירים, וצריך לסגור, וטוב עשתה מדינת ישראל שהיא סגרה קודם כל את הגבולות. אנחנו היינו הראשונים שסגרו את הגבולות. הראשונים. והיא סגרה את העסקים והכל. הראשונים בעולם שסגרו גבולות. הראשונים. כן.
טוב שעשינו... שחקו על ליצמן. נכון, טוב שעשינו את זה קודם כל. אבל מעבר לזה, היום אנחנו יכולים להתכונן הלאה. מה נעשה? עוד פעם נסגור גבולות, עוד פעם נסגור את העסקים. עכשיו כשאנחנו חכמים, נדרשת התנהגות אחרת, כן, נדרשת תוכנית אחרת, וזה לא קורה. אבל גם התנהגות, צריך להגיד משהו על כל הגל ראשון, גל שני וכל הזה. זה לא הולך להסתיים אחרי גל שני או גל שלישי. כן. הולך להיות פה עד החיסון, יהיו פה 10 או 15 גלים כאלה. אנחנו לא יודעים. קטנים יותר או גדולים יותר, אנחנו צריכים ללמוד לחיות איתם. בסדר? טוב. מה זה ללמוד לחיות איתם? לסגור את העסקים שוב ושוב ושוב? לא. מצלנו את השיחה. קורונה, פה, לא פה. פה, האמת שפה. עדיין פה. טוב, מנכ"ל משרד האוצר, שי באב"ד, אומר היום כי נכשל בשינוי שרצה לעשות במשרד האוצר. בואו נשמע את הדברים. ואני חושב שזה גם עמדה שאני בזמנו תמכתי בה, שיש הרבה מאוד חפיפה בין תפקיד המנכ״ל לתפקיד הממונה על התקציבים. כי גם הממונה על תקציבים ואגף התקציבים הוא אגף שעושה מדיניות, ולא מעט מדיניות. תקציב בסופו של דבר זה מדיניות, וחוק ההסדרים והרפורמות ומביאות, בוודאי ובוודאי שזה מדיניות. ולכן, לאחד בין התפקידים האלה, להגדיר שראש אגף התקציבים הוא זה שיהיה מנכ״ל משרד האוצר, ואז יש סדר במי מוביל את המדיניות בתוך המשרד. טוב, צריך להגיד שככה זה נראה בוועדה לענייני ביקורת המדינה, שבגלל ענייני הקורונה המנכ״ל מדבר בזום. אז לכן זה נראה ככה, אבל ככה זה אמור להתקיים הדיון. אומר שי באב"ד, המנכ״ל לא מתווה מדיניות. הוא אומר משהו מאוד יותר מעניין, ואולי רומז למשהו שקורה גם בפועל, שיושב ראש אגף התקציבים צריך להיות מנכ״ל המשרד. הוא בעצם רומז למה שנראה גם שעכשיו מתגבש במשרד, ששאול מרידור הוא בעצם סוג של הבוס של קרן טרנר באיזשהו מקום, הוא גם היה נראה לי מעליה בהיררכיה הפנים-משרדית בעבר. כן, קרן טרנר צריך להגיד, המנכלית החדשה. כן, עכשיו צריך להגיד עוד משהו. שי באב"ד השאיר אחריו באמת נעליים גדולות, אוקיי? עד היום, הגדיר לי את זה מישהו באוצר בזמנו, זה הולך ככה, מנכלים באוצר יש שני סוגים. יש סוג של, מביאים פרופסור ככה עם ותק מאחוריו, שהוא הכסת"ח של השר או של מי שצריך. ויש סוג שמביא מישהו שהוא לא, הוא לא פרופסור וזה, אבל הוא בולדוזר שיודע להזיז דברים גם במישור הפוליטי, שיודע להתנהל כמו שצריך, זה היה שי באב"ד למשל. קרן טרנר היא לא מזה ולא מזה, זאת אומרת, היא מנכ"לית טובה והיא מנהלת טובה, הייתה משרד התחבורה, הייתה מצוינת. בשביל האוצר, אולי זה קצת גדול עליה, ואני מפחד, אני חושש שהאוצר הולך למקום כזה, למרות שהמשרד נחלש, צריך לזכור, המשרד איבד את רשות החברות. אבל מרידור נשאר בתפקידו. נכון. והמערכת יחסים שם הייתה מאוד מאוד קשה, בין שניהם, מאוד קשה. אם כי בקורונה קצת כן ראו איזה סוג של השלמה, וצריך לזכור, להוסיף לצמד הזה גם את, יש משולש בעצם, רוני חזקיה הוא הצלע השלישית, הוא אולי הצלע יותר חשובה, יותר משניהם. כן. וגם הוא אגב מסיים את תפקידו, כמדומני עוד שנה או משהו כזה, או זה גם שאלה מי יחליף אותו, כי הוא היה אחד... מדהים כמה אנחנו עוסקים בפקידים, כן. בואו, קודם כל... כן, אבל אלה הפקידים שאחראים על הארנק שלנו. זה הבעיה, זו הבעיה. קודם כל, אני חולק עליך ברשותך. אני חושב קודם כל שקרן... לא יודעת אם אפשר לחלוק על גרינצייק, כן, סליחה. אני חולק עליו, בסדר. קודם כל, קרן הייתה מנכ"לית מצוינת במשרד התחבורה, היא ביצועיסטית ויכולה לעשות עבודה נהדרת באוצר. כן. שי באב"ד בלט באוצר בגלל שהיה שר אוצר חלש מאוד, קראו לו משה כחלון, וכל עוד נתנו לו לעשות את השטויות שלו, אז הוא היה בשקט ונתן לאוצר לעשות את מה, לפקידי האוצר לעשות את מה שהם רוצים. וישראל כץ... צריך להגיד משהו, שנייה. צריך להגיד פה משהו, תראו. ישראל כץ הוא שר חזק, הוא שר דעתן. אנחנו כבר רואים את המריבות שלו עם ניר ברקת ועם מיקי זוהר ו... שלא לדבר על מי של מחוץ לקואליציה, אבל, מחוץ לקואליציה וגם מחוץ לליכוד. אבל גם בתוך הליכוד הוא רב עם כולם, הוא לא רוצה לשמוע כלום, אני אעשה ואני אקבע ואני זה. אני הנווט, נאום אני הנווט של שר האוצר שלנו. אבל תראי, קרן יכולה להיות מנכ"לית מצוינת עם ישראל כץ, שהוא שר חזק. אבל עזבו רגע את כל הקטעים האישיים האלה. יש פה דבר מאוד מאוד מהותי ששי באב"ד אמר בראיון לא מזמן, לפני שבוע נדמה לי, לא ראיתי שהוא חזר עליו פה, הוא אמר שפקידי האוצר בעצם הם אלה שיתבו את המדיניות ולא השר ולא הממשלה. מה זאת אומרת? הוא אמר, ברגע שהממשלה מתווה מדיניות, אם פקידי האוצר מסכימים איתה, מצוין הם זורמים. אם הם לא מסכימים איתה, הם דואגים למסמס אותה ולדחות אותה עד שהיא נעלמת. את זה שי באב"ד אמר. זה רק במשרד עכשיו, האוצר? זה במשרד, זה מה ששי באב"ד אמר על משרד האוצר. אני שואלת אותך, זה קורה רק במשרד האוצר? זה קורה בעיקר במשרד האוצר, ואני אגיד לך למה. אני רוצה רגע להתייחס למה שאני אמרה. שנייה, בוא נשלים. אני אגיד לך למה. תראי, יאיר לפיד אמר פעם ששר אוצר צריך להיות כלכלן, ואחר כך הוא אמר ששר אוצר לא צריך להיות כלכלן. כשהוא אמר שהוא צריך להיות כלכלן, הוא צדק. ולמה? מגיע שר חדש למשרד האוצר. אם הוא לא כלכלן והוא לא אדם חזק, מה שקורה זה שהפקידים ישר עטים עליו,
אומרים לו, תשמע, אם אתה לא תעשה מה שאנחנו נגיד לך, הכלכלה תתמוטט, אתה תיזכר לדיראון עולם, אוי ואבוי לך, אסון גדול, עזוב, הם לא מבינים כלום, הח"כים, הם כולם פופוליסטים, תקשיב לנו, כולם יושבים עליו, הם אנשי מקצוע, הוא לא, ואם הוא יש מקצוע אדם חלש, אז הם מכירים את המערכת, והם יודעים לשכנע לשם את כל הגרפים, ואת כל הגרפים האיומים והנוראים, וכל מערכת ההפחדות כבר בנויה שם ומוכנה תמיד לשר החדש. אוי ואבוי לך, מה יקרה אם לא תעשה מה שאנחנו אומרים? חבל לך על הזמן. ארז, שי בעבד. אם שר אוצר חזק יבוא, דעתן וגם כלכלן, הוא היחיד שיוכל להם, ואז יקרה מה ששי בעבד אמר, שהשר יתווה את המדיניות, וכדי האוצר ייישמו אותה, ולא ימסמסו אותה. אני רוצה עוד להשלים, אם אנחנו כבר מסכמים את הקדנציה של שי בעבד. הוא היה מקום משהו כמו 7 אצל כחלון, 8, משהו כזה. כן. והוא נכנס כמנכ״ל מקצועי למשרד. הוא התאים לדבר הזה? כלומר, קרן מגיעה ממשרד התחבורה, היא יודעת לנהל משרד גדול, היא יודעת לעבוד עם השר כץ, מגיעה עכשיו למשרד האוצר. הוא ידע, זאת אומרת, אם אנחנו בוחנים... מקצועית הוא ידע מה לעשות, ברמה הבין אישית הוא לא הצליח להפגין מנהיגות ולנהל את המשרד. היו שם המון חיכוכים שפגעו מן הסתם בפעולות המשרד. ושוב, אחת הבעיות שהייתה, שלא היה מנהיג למשרד בדמותו של שר אוצר חזק, שישליט את מרותו על המשרד. אני עוצר את הדיון הזה, גרינצייג, אנחנו נחזור, פשוט רוצים לשמוע את שר הבריאות כרגע נואם במליאת הכנסת. ומפגישה שקיימתי גם עם מנכ״לי 4 קופות החולים, מה שמכונה פורום ה4, אני חושב שגם אתה תסכים, חלחלו היטב לשטח. איך אני יודע? כי אני רואה את הנתונים מן השבוע שעבר, והנה המספרים. ב-7 במאי התקבלו 15,097 תוצאות מבדיקות. ב-8 במאי ירד מעט והגענו... יוני, ודאי, אני מדבר על חודש יוני, סליחה. ב-8 ביוני ירד מעט והגענו ל-14,413 תוצאות. 9 ביוני, 14,858. וברביעי שעבר כבר הגענו ל-17,211 תוצאות. עד היום בוצעו מעל 750,000 בדיקות, שיעור בדיקות מצטבר לנפש מן המובילים בעולם. עכשיו, אתייחס למה שאמרת, גם דרך אגב, קראתי את התוכנית, אני מודה לך ששלחת לי את התוכנית, לא יודע לגבי האחרים, אני כן קראתי את התוכנית. חלק מן הדברים, כפי שאמרתי, מתבצעים, חלק מן הדברים לקחתי לתשומת ליבי. עם חלק מן הדברים אני מוכן גם קצת להתווכח. עכשיו, לגבי התוצאה של הדגימות והבדיקות, ריבוי הבדיקות יצר מצוקה במעבדות. אצלי זה רק חיזק את התחושה כמה טוב שכן אמרתי להגדיל את מספר הבדיקות, ואנחנו לא תוך כדי משבר נורא שלא יודעים איך להתמודד אותו, פתאום מגלים צוואר בקבוק. וטיפלנו במצב הזה של צוואר הבקבוק. נכון להיום ניתן לבצע באופן אמיתי 15,000-17,000 בדיקות ביום ב-37 מעבדות. בשבועות הקרובים היקף ביצוע הבדיקות יעלה לכ-40,000 ביום, לאחר התקשרות, אפרופו מה שאמרת בדבריך, עם חברת BGI וחברת MyHeritage, וגם מוסדות אקדמיים, חברת MyHeritage שבה ספציפית התעניינת, על פי הנחייתי, בימים אלה ממש מסיימת את כל העניין של תיקוף, ואני חושב שהיא מאוד תעזור לנו עם כמות הבדיקות, כמות התשובות שאנחנו יכולים לקבל. חוץ מזה, אני גם בהליך, אני, המשרד, מול משרד האוצר לתקנים למעבדות, על מנת שהתשתיות הקיימות של מעבדות ינוצלו, מה שנקרא, 24/7 בזמן שזה נדרש. אנחנו כבר קיבלנו כמה עשרות תקנים, היד עודנה נטויה. בנוסף לבדיקות, צריך להגביר משמעותית גם את האכיפה, לצד הסברה נכונה שאנחנו מבצעים גם בעצם ימים אלו. אין איש בישראל שלא יודע מהם שלושת כללי משרד הבריאות לשמירה מן הקורונה. אני מדגיש, אכיפה טובה תמנע סגירה של המשק. לצערי הרב, לא כולם, חבר הכנסת בנט, חושבים כמוני, גם בבניין הזה, גם במליאה הזאת. אנשים שהסתכלו לי בעיניים כשהערתי להם על המסכה ואמרו, יולי,
עזוב אותי, אל תהיה כמו כל הנודניקים, אין שום קורונה. מה שמעניין לציין, אדוני היושב-ראש, שברגע שהתגלה מקרה של חבר הכנסת ש... בבקשה? אני יודע, אבל אני דווקא לא רציתי להזכיר את השם, אבל אם אתם אומרים, אני אזכיר את השם, סמי אבו שחאדה. אמרתי של חבר כנסת שהתגלה כמה שנקרא מאומת בקורונה, אותם חברי כנסת, מה שמעניין, רצו ריצת אמוק לכל מיני בדיקות, עקפו את התור, התקשרו למנכ״ל מד"א, הפעילו כל קשר אישי. לא הבנתי למה, הרי אין שום קורונה. אבל באמת, תאמינו לי, עד סוף היום, עד סוף היום, כולם כבר היו עם בדיקות. איך אני לא יודע? משרד הבריאות באמת לא יודע לעבוד בכזה קצב, כולם כבר נבדקו. אז אני לא כל כך הבנתי אם יש קורונה או אין קורונה, אבל מה שכן הבנתי, שגם אחרי הסיפור הזה, לחלק גדול מן האנשים... טוב, חברים, בואו תתייחסו לדברים. אני רוצה להתייחס קודם כל עוד לפני שניגש לאדלשטיין. מחר עושה סיור בבני ברק, אגב, זה צעד יפה, בחמל הקורונה שם, בבעיני ישועה, זה יפה מאוד, זה גישה נכונה להתחיל את הקריירת הקורונה שלו במשרד הבריאות. אבל אני רוצה רגע להתייחס למה שהרז אמר פה קודם על משרד האוצר ועל שר האוצר. שר האוצר ומנכ"ל המשרד שלו הם בדרך כלל אנשים חזקים, אוקיי, באופן נורמלי. אבל הם צריכים להחליט איפה הם בוחרים להילחם. אם הם בוחרים להילחם בפקידים למען הציבור ולהיות נבחרי ציבור, או להפוך לחלק מהמנגנון הפקידותי של המשרד ולנהל מלחמות בכנסת. בעבד וכחלון נלחמו במשרד. בעבד אולי לא היה לו יחסים אישיים מאוד מוצלחים עם פה, עם דמות פה, דמות שם, אבל כי הוא ניהל מלחמות עם אגף תקציבים. מלחמות שייצגו את מה שכחלון דרש ממנו כשר. והוא הביא את הגישה של המערכת הפוליטית. עכשיו, הוא לא הצליח להשנות, רגע, אני רק אסיים, הוא לא הצליח להביא את כל מה שהוא רצה, אבל הוא כן שינה קצת את הזה. אני יכול להגיד לך שבאגף תקציבים נשמו לרווחה כשהוא הלך, בגלל שהוא הצליח להביא לשם מדיניות משלו. קרן טרנר ובעיקר ישראל כץ עשו כרגע בעיקר בקרבות שלו, בלהתווכח, להתקוטט עם ברקת, להתקוטט עם חברי כנסת בוועדה. זה לא השפה. כחלון היה בכל הקדנציה שלו, בשמונה שנים, כמה שר אוצר, כמה שנים טובות. הוא היה חמש פעמים בסך הכל ועדת כספים. אתה לא אמור להגיע לשם, אתה שר, תשלח לשם איזה פקיד שיגיב. אתה צריך להוביל מדיניות במשרד שלך. כן. אגב, הוא גם הגיע לוועדת הכספים כשהוא שר שתי שניות וחצי, וגם, דרך אגב, החלפה של שי באבד בקרן טרנר והעזיבה של שי באבד בשיא משבר הקורונה, זה שערוריה, זה רשלנות, זה דבר שלא צריך להיות. ומילה אחת, כשאני דיברתי על אנשים חזקים, אני מדבר גם יאיר לפיד וגם כחלון, שהם אולי פוליטיקאים חזקים, הם היו שרי אוצר חלשים. כחלון הביא מדיניות. כי הם לא הבינו בכלכלה, הם לא הבינו בכלכלה, והם הקשיבו לפקידי האוצר. פקידי האוצר נתנו לכחלון לעשות את השטויות שלו, זה שרת אותם באג'נדה שלהם. חבר'ה, אנחנו רואים שבתוך משרד האוצר, הפקידים מנהלים את העניינים. השר ישראל כץ הפיע בוועדת כספים בשבוע שעבר, וזה היה מחזה נורא והיום. מחריד. גפני, יושב ראש ועדת כספים, אחר כך אמר שהוא לא האמין, הוא לא הצליח להבין את הסיטואציה הזאת, שהשר מתנהג ככה. הוא ישב שם ואמר לחברי כנסת מהקואליציה, תתמוך, כאילו, צריך להתחשב לבוא בוועדה. אין ועדה, כאילו אין ועדה, אין דיונים, אין משמעות לדיונים. זה בדיוק האיזון בין הכנסת לממשלה. במשרד האוצר גם אין שר במשך תקופה ארוכה, אנחנו ראינו בכל מסיבות העיתונאים של הקורונה. ארז, אתה שמעת איך מיקי זוהר דיבר אתמול על ישראל כץ? במילים מאוד קשות. מיקי זוהר, מתוך הליכוד. נכון, נכון. תראי, כל אחד פה עושה שרים לדעתי, הם מתכוננים לפריימריז הבאים בליכוד, הם מתכוננים למועד דלת או לבחירות של 2021. יש בזה מן הצדק, אבל כל אחד פה נותן את השואו הפוליטי שלו. ושוב, גם ישראל כץ, אתה לא למדת עדיין כלום, אתה שנייה וחצי במשרד האוצר, שב תקשיב רגע, שב עם הפקידים שלך, תלמד את החומר, אתה בא לוועדת הכספים ואתה רב עם כולם, כאילו אתה שר אוצר כבר שנים ויודע הכל, זה לא רציני, זה לא מקצועי, זה לא נכון. צעד אחד נכון הוא עשה, שהוא השאיר לפחות בסיפור של אלעל, שזה גם סיפור מטורף לחלוטין, הוא השאיר את בעבד כן לרכז את הנושא הזה, כי הוא כנראה היחיד שיכול ומודע מספיק לפרטים בשביל לקדם, להגיע לאיזו עסקה. הסיפור של אלעל, אגב, זה דוגמה הזויה לאיך הכסף שלנו נשפך כמיים בשביל שטויות, רק כי לאף אחד אין אומץ לקום ולהגיד, אנחנו סוגרים את החברה המפסידה הזאת, זה פשוט עסק כושל לכל דבר. מי אמר שאנחנו לא יכולים להסכים? מילה לשר הבריאות החדש, יולי אדלשטיין. הוא נכנס יפה, ממלכתי, הגיע ככה עם הכובע של יושב ראש הכנסת ישר לזה. בינתיים הוא נראה בסדר, את יודעת, הוא יבחן על הקורונה בסוף, שם הרי ימדדו אותו.
יש לו נעליים גדולות באמת להיכנס אליהם, כי ליצמן, מעבר לכל הסיפורים, הוא היה ותיק. ותיק ומעורב מאוד. הוא הכיר את המערכת. תראי, כל הממשלה ההזויה הזאת של 34 שרים, שגם היא לשנה וחצי בלבד, ואחר כך החלפות, זה כל כך לא מקצועי, זה כל כך זלזול באזרחי ישראל, לבוא ולשים עכשיו שרים לשנה וחצי. אתה אומר עוד שנה וחצי החלפות, כאילו אנחנו יודעים שהיא החלפה עד שנה וחצי. כן, זה יהיה עוד הרבה אופטימי. הממשלה הזאת לא תשרוד. יותר משנה וחצי לא תשרוד, אני בטוח. אני רוצה שנייה, אבל תראו, יולי אדלשטיין, בתור יושב ראש כנסת, כמעט והשתדל לא להתבטא הרבה, אמר את הדברים שהוא רוצה להגיד במליאה, לא הרבה להתראיין, גם כשהיו לו מלחמות תקשורתיות, זה היה מאוד קצר, וגם פה אני מרגישה שהוא לא מספיק נוכח. כלומר, אנחנו בעצם ראש המשבר קורונה, לא חייבים כל היום להתראיין, אבל צריך להרגיש אותו נוכחות. הוא טיפוס ממלכתי, קודם כל. יש לו, במובנה, האיש הוא טיפוס ממלכתי. לא לחינם מדברים עליו כפוטנציאל לנשיא. אף אחד לא דיבר עליו אף פעם כפוטנציאל לראש ממשלה, לצורך העניין. בסדר? זה המסלול היותר הממלכתי, כביכול. זה אחד. שתיים, הוא באמת לא עדיין לא למד את המשרד. הוא יודע שהוא נכנס כעת למשרד חדש, אחרי באמת עשור של ליצמן שולט במשרד הזה עם הפסקה קטנה עם של גרמן. והוא צריך להכיר את המערכת, הפקידים, את האנשים, לדעת מה קורה. ודבר שלישי, אני חושב שהוא גם קיבל קצת מכה, כי הוא היה בטוח שהממד שלו כן מספיק יציב, שהתפקיד שלו כיושב ראש כנסת, למרות הסיפור של בגץ, יהיה מובטח לו, כחול לבן לא יצליחו להדיח אותו, כל זה, משהו קצת, את יודעת, משרד הבריאות זה היה סוג של פיצוי בסוף שהוא קיבל, זה לא היה הבחירה הראשונה שלו, ואני חושב שהוא קצת פגוע, הוא קצת לומד את מקומו, וצריך להחליט איך הוא הולך להגיד. אני חושב, טוב, חברים, לבוא רק ולדרוש מיולי אדלשטיין היום להתראיין ולהביע דעתו, זה לדרוש מישהו שרק נכנס לכיתה א', להתראיין על לוח הקטן. לא, לא, לאו דווקא להתראיין, להיות נוכח, אבל רגע... הוא צריך ללמוד את זה קודם. מה יש לו להתראיין? הוא לא מבין את החומר, הוא לא מכיר את החומר. אנחנו בשיא של משבר. אני רוצה לעבור על קו הטלפון ללירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז. לירן, שומע אותי? שלום. אהלן, אחר הצהריים טובים. לירן, דיווח שלך פרסום ראשון בנוגע לשרה אורלי לוי אבקסיס. כן, השרה אורלי לוי אבקסיס אתמול מבחינה שאחד מצמיגי הרכב שלה, יש בו משהו שנראה לה בהתחלה כמו פנצ'ר, היא לא מתייחסת לזה כל כך כדבר רציני, ניגשת לפנצ'ריה, והאיש בפנצ'ריה שבודק את הרכב, הוא בעצם בא ואומר לה שהדבר הזה לא פנצ'ר, אלא מישהו שממש לכאורה קרא לה, ניקב לה את הגלגל, את הצמיג, ובעצם אורלי לוי מבינה שזה לא מעשה תמים, וניגשת מיד לתחנת המשטרה בבית שען, במחוז הצפון, מקישה שם תלונה, והמשטרה, בעקבות התלונה הזאת, למעשה פחת חקירה. יש כמה דברים שהמשטרה כמובן יכולה לעשות, לחפש את טביעות אצבעות, או צילומי על הצמיג עצמו, או צילומי מצלמות האבטחה מאותו אזור שבו היה הרכב. אנחנו רואים פה עוד איזושהי התדרדרות בהסתה הנוראית שחפתה אורלי לוי, אפשר לתת ביקורת, אבל נדמה לי שבמקרה של אורלי לוי זה חצה כבר את רף הביקורת, זה ממש עבר להסתה של ממש, והנה התוצאה לא מאחרת להגיע, ואנחנו אפשר להגיד אולי שמחים במרכאות שהפעם זה נגמר רק בניגוב צמיגים, המשטרה כמובן חוקרת. והאמת שאם היא לא הייתה שמה לב לכך, זה יכול להיגמר בצורה קשה מאוד. בהחלט, זה מסוכן ודבר לא בטיחותי, טוב שהיא מיד לקחה את הרכב למוסך, וטוב שהפנצ'ר מאחר בהגדרה, בהגעה איך שאומרים, הוא בדק את הדבר הזה, שם לב למשהו חריג וכמובן מיד עדכן אותה. אני מניח שגם משמר הכנסת יצטרך להידרש יער על הדבר הזה, ובדוק איך הוא מאבטח עכשיו טוב יותר את השרה אורלי לוי. שוב, נזק ברכב, בגלגל, את מבינה שזה יכל להסתיים אחרת חלוטין. טוב. אנחנו נחכה כמובן בהמשך לעדכון של המשטרה בעניין הזה. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, פרסום ראשון שלך, תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב טוב. שרה עצני כהן איתנו, שלום. שלום, שלום, אחר צהריים טובים. אנחנו איתך בעניין הצבעה בוועדת כספים על מתן הקלות במס לארגונים פלסטינים. העניין הזה נדחה, חבר הכנסת סמוטריץ' אמר דברים גם באותה ועדה, על כך שמתאם הפעולות בשטחים דואג לפלסטינים וכולי. בואי תסביר לנו את הסוגיה הזו. טוב, אז אני אסביר רגע, אני רק אגיד, זה לא ארגונים פלסטינים, אלא ארגונים בינלאומיים שנותנים תמיכה לפלסטינים ביוש ובעזה. ואתמול בשעת לילה מאוחרת אנחנו מגלים, רואים ציוץ של בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שבעצם אומר שמנסים לעשות מחטף ולהעביר הנחה במס על דלקים לאותם ארגונים בינלאומיים, והוא הולך לעצור את זה. עכשיו אנחנו ראינו את זה, סימנו את זה, והתחלנו לפעול בנושא, אמרנו קודם כל רגע,
על מה מדובר, איזה ארגונים בכלל מדובר, ואז מסתבר שיהיה פה ניסיון מאוד רציני למחטף. אין שום שמות של ארגונים, אף אחד לא מסכים להעביר את השמות של הארגונים, שנדע על מה זה, נכון? שקיפות. כן. לא אומרים לנו איזה סכום של כסף מדובר, מה הערכה, כלום, שום דבר. מדובר בעצם בהערכה של תקנה שהייתה תקפה כבר כשנה וחצי, שבעצם נותנת פטור ממס, מע"מ ובלו, על דלקים לארגונים שמוגדרים ארגונים הומניטריים, בינלאומיים. עכשיו, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' פנה לעוזרת המשפטית של ועדת הכספים ודרש לקבל את הרשימה. הוא קיבל אותה היום ב-9 בבוקר, ההצבעה הייתה ב-11, הדיון בוועדת הכספים. את יודעת מה, בואי, אני עוצרת אותך רגע, נשמע את הדברים, זה קצר, נשמע את הדברים שאומר היום חבר הכנסת סמוטריץ' בוועדה. בסדר גמור. אתה כן עוד זה, ענייני. אסור לאשר את זה, נקודה, לא קשור לקואליציה אופוזיציה, לא תקפתי אותך. מה אתה רוצה? לתחקר טיפה, להבין יותר לא... בדיוק, אני מסכים עם ניר. המוטיבציה שם תאם עובדת על הפלסטינים ולא אצלנו כבר הרבה מאוד שנים, ורוצה להשיג שקט תעשייתי, זה הכל. לא, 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 לא עובד אצל הפלסטינים. אני רוצה להקריא קצת על הארגונים, אני יכול? שרה, הדברים שאומר, קודם כל סמוטריץ' ברורים, את אומרת אבל מכתב, מכתב של מי? זה בעצם ההוראה שמגיעה, בעצם בקשה שמגיעה משר האוצר, מישראל כץ, כנראה מהפקידות שם, זה בעצם איזשהו, זה איזשהו משהו, את מבין, את יודעת יערה, זה משהו שהוא כאילו בנועל, כן? זה עוד אחת מאיזושהי שורה של החלטות שכולם חושבים שהכל יעבור חלק, בלי דיון, בלי לדעת בכלל מה קורה עם הכסף של הציבור. ואז בצלאל סמוטריץ' עלה על זה, אנחנו ביחד עם משפחות שכולות מפורום בוחרים בחיים וביחד עם ארגון לוי נתנו גז על הסיפור הזה, והצלחנו לעצור את אותה, את אותה החלטה, וכרגע ההחלטה נעצרה, היא ירדה מסדר היום של הוועדה, מכיוון שהקואליציה הבינה שאין לה רוב. חברי הכנסת של הליכוד, בדגש על חברת הכנסת קטי שטרית שהלכה ועברה אחד-אחד, בדאגה שבאמת ידעו על מה הם מצביעים והתנגדות, אני רוצה לספר לך, יש שם ארגונים שאת מתחלחלת, יש שם ארגון שנקרא דיאקוניה. דיאקוניה הוא ארגון, באמת, הוא ארגון שוודי שמקבל סיוע מממשלת שוודיה. זה נקרא ארגוני סיוע במרכאות, אני אומרת, ארגוני סיוע. בדיוק, בדיוק נכון, במרכאות כפולות ומכופלות. וזה ארגון שבשנים עברו מימן את בצלם, הוא מימן את מי מרוויח, מי מרוויח, הוא פרופיטס, זה ארגון BDS. כלומר, ביד אחת ממשלת ישראל משקיעה מאות מיליונים, עשרות מיליונים במלחמה ב-BDS, במלחמה בדלגיטימציה, וביד השנייה נותנת להם הנחות של מיליונים על, על, את יודעת, אני אגיד לך עוד משהו, ארגוני סיוע ישראלים, עזר מציון ועזרה למרפא, וכל מיני ארגונים כאלה שנותנים עזרה לכולם, לא מקבלים את ההנחה הזאת, והיום בימי קורונה הם הולכים ומקוששים שקל לשקל, ובעוד שהארגונים האלה, שהם ארגונים אנטי-ישראלים, מקבלים את ההנחה הזאת עם מה שנקרא על חשבון הברון, בלי שום דיון ענייני בנושא. שרה עצניה כהן, יושב ראש ארגון ישראל שלי, ברח לי פתאום ישראל שלי, ארגון ישראל שלי, תודה שהיית איתנו, אנחנו בדיוק דיברנו על העניין הזה של, של העוצמה של הפקידים בוועדת הכספים, ואנחנו נמשיך, סליחה, במשרד האוצר, ואנחנו נמשיך לעסוק בזה, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזר, אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בנושא של תא שרה עצני, תנועת ישראל שלי. ארז, בדיוק דיברנו, בדיוק דיברנו, הפקידים במשרד האוצר וועדת כספים ששמה ברקס על הדבר הזה, הציל את העניין, צריך להגיד. וזה החשיבות של האיזון בין הכנסת לממשלה. נכון, וזה דבר מדהים. צריך להבין, זה כסף שיוצא מהכיס שלנו, הקלות במס, זה אומר בפועל כסף שיוצא מהכיס שלנו. ואת יודע, תמיד דיברנו על הכספים שעוברים לחמאס ולרשות הפלסטינית, שהם בעצם עוברים מקטר, מכל מיני מדינות אחרות, וזה לא כספים שלנו. רק לאחרונה נתנו הלוואה, הלוואה במרכאות, כסף שלא יחזור, של 800 מיליון שקלים לרשות הפלסטינית. כל התשלומי חשמל שהם לא משלמים, החובות העצומים, כל הדברים האלה זה כספים שיוצאים מהכיס שלנו שמשלם, של משלם המיסים, גם בתקופת הקורונה והולכים לשם, זה קטע הזוי ומטורף. והדבר הכי הזוי, שרה צודקת גם שהיא דיברה על הנושא הזה של חוסר השקיפות. יש פה בעיה, תראה, אנחנו העברנו 800 מיליון שקלים
לרשות הפלסטינית. כמה מזה נכנס לכיסים של אבו מאזן? כמה מזה נכנס לכיסים של המושחתים האחרים? וכמה מזה באמת הגיע למקומות שלשמם לכאורה העברנו את זה כמחווה הומניטרית? כן. כנראה כלום, כמעט כלום. אני ערכתי בתוכנית הכלכלית פעמיים את בסם עיד, פעיל זכויות אדם שמטפל בהפרת זכויות אדם מטעם הרשות, מצד הרשות הפלסטינית. הוא מספר על מימון של אבו מאזן. אבו מאזן מממן מלגות של סטודנטים בלבנון ובסוריה כדי להילחם בדחלן שיושב בדובאי ונהנה מתמיכה במקומות האלה, כי הוא בעצם המתחרה הישיר שלו. אז הוא משתמש בכספים שלנו כדי לממן תמיכה בחול. חבר'ה, אנחנו נחזור לדיון הזה, אני רוצה לעבור, אני גם לא מבינה, אנחנו נעבור לנושא הבא, כי חברת הכנסת קרן ברק כבר איתנו, ואנחנו רוצים לעסוק בצד משמעותי במאבק נגד אלימות כלפי נשים וילדים. ועדת השרים לענייני חקיקה אישרה את הצעת החוק לפיקוח אלקטרוני שיסייע למגר את האלימות במשפחה. שלום ליוזמת החוק, חברת הכנסת קרן ברק, הליכוד. שלום יערה, מה שלומך? בואי ספרי לנו באמת על היוזמה הזו. אז קודם כל מדובר בהצעת חוק פרטית שלי, שכבר הוגשה דרך אגב גם בכנסות קודמות, ובכנסת, לפני שהכל התפזר, בדצמבר 18, עברה הצעת חוק ממשלתית, שהמשמעות שלה כמעט זהה, רק שהייתה תחת חוק אחר, אז זה היה פקודת המעצרים, שאמרה בעצם שקורבנות אלימות בתוך המשפחה יוכלו להפסיק להסתתר במקלטים, לא לגמרי, אבל לצמצם את כמות הנפגעות שנמצאות במקלטים, על ידי זה שמי שהתוקף, שאותו בדרך כלל זה גבר שתוקף את האישה והילדים, יהיה עליו סוג של צימוד אלקטרוני שיתריע איפה הוא נמצא, כשבצד השני על אותה אישה יהיה גם צימוד אלקטרוני, וכך אותו מרחק אלקטרוני בין שני הצימודים יתריע אם אותו גבר מתקרב לקורבן, ואם הוא מתקרב אז המשטרה בעצם תרחיק אותם אחד מהשני על ידי... דרך אגב, אני רק רוצה לומר שמי שדחף מאוד בכוח, זה היה זה ראש הממשלה שהיום וגם אז, ראש הממשלה נתניהו, שגם היום בישיבת סיעת הליכוד הודה על החוק הזה, אמר שזה חוק חשוב, הזכיר שהעברנו את זה אתמול בוועדת שרים כמה זה חוק חשוב, ובדצמבר 18 הוא זה שדחף את החוק יחד עם השר גלעד ארדן, ואמרו שצריך לקיים חקיקת בזק בנושא, ומאז אתם כולנו יודעים, אנחנו יודעים, התפזרה, הממשלה נפלה, ואנחנו כאן היום, וזה בעצם השלמה ואפילו טיוב של אותו חוק מאז כדי למנוע את האלימות בתוך המשפחה. בעצם אני רוצה לשים את באמת זרקור על המצב שקיים היום. בעצם אנחנו הופכים את הקורבנות, קורבנות האלימות, לסוג של יושבים בתוך כלא. והצעת החוק הזאת באה להפוך את המצב. הצעת חוק הזאת היא לשלעצמה לא תהפוך לגמרי את המצב, אבל היא תהיה צעד ראשון בהפיכת המצב למה שאת ואני כרגע מדברות ואומרות באמת שזה המצב האופטימלי, שבו הקורבנות, שזה אותן נשים וילדים, נלקחים באמצע יום עבודה או באמצע בתי ספר, לוקחים את הילדים בתי הספר כמו בפעילות מחתרתית כזאת, מוצאים אותם בלי בגדים, בלי כלום, לוקחים את האישה וזורקים אותם, לא זורקים, אבל מביאים אותם, אבל רחוק מאוד מהעיר שהם גרים, למקלטים, למשך חודשים ארוכים, ושם הם מורחקים בעצם מאותו תוקף שנשאר בעצם חופשי לחיות את חייו. אז הצעת חוק הזאת היא לא תסגור את המקלטים, אבל היא לפחות תצמצם חלק מהתופעה על אותם גברים שכבר ניתן נגדם צו הגנה, והם לא יכולים להתקרב לאותם נשים. ופעם ראשונה הם מפרים את זה, אז בפעם השנייה כבר אז שופט יוכל לשים את הצימוד האלקטרוני, מה שייתן לאותם נשים וילדים להמשיך בשגרת חייהם, לא להיות מורחקים ולהיות כמו שאת ציינת במעין כלא כשהם בעצם הקורבן. למה לשים קורבן בתוך כלא? וכשהתוקף ממשיך להיות חופשי. אז שהם ימשיכו בשגרת חייהם, והטכנולוגיה בימים אלה כנראה יכולה לאפשר את צמצום התופעה האי, ולאפשר באמת את מה שאמר, את העיקרון שאמרנו עכשיו, שעוד פעם לא יפתור את הבעיה, אבל יצמצם אותה. אני מניחה שהשר לביטחון פנים תומך בעניין, אנחנו יודעים שזה יצריך הרבה יותר התערבות של המשטרה, ואחריות של המשטרה. אחריות קשה לחיי אדם, באמת כבדה מאוד.
קודם כל נכון, אבל האחריות של המשטרה לחיי אדם גם היום היא קיימת. אנחנו, זו אחריותה. אנחנו מקווים מאוד, מה שקורה בעולם, הצימוד הזה קיים כבר בארצות הברית וגם באירופה, והוכח שיש ירידה דרמטית בכמות הפרות הצווים האלה, רק מעצם קיום אותו צימוד, רק מעצם קיום אותו פיקוח אלקטרוני, ברגע שאותו תוקף, יודע שיש עליו את אותו צימוד אלקטרוני, הוא בעצמו, כבר בעצמו מוריד את התקיפה, את ההתקרבות שלו לקורבן. זאת אומרת, זה מוריד דרמטית בעשרות אחוזים, כן. רק עצם הטכנולוגיה הזאת, שזה, וזה קיים וזה מוכח, וזה דרך אגב יש חברה ישראלית שעושה את זה, וזה בעיניי צו השעה. הצעה חשובה מאוד, עברה ועדת שרים, אנחנו נראה אותה בקרוב במליאה בהצבעת רומית. בעזרת השם, ביום שביעי זה מגיע לקריאה טרומית. קואליציה ואופוזיציה לפחות שותפים בעניין הזה. אני מאוד מקווה שכך יהיה באמת. אחרת אנחנו בבעיה גדולה, חברת הכנסת ברק. אם אנחנו לא נראה את חברי וחברות הכנסת משמאל ומימין, אנחנו נהיה בבעיה גדולה. הצעה חשובה, כמו שאמרנו, תודה רבה לחברת הכנסת קרן ברק מהליכוד. תודה רבה לך. אתם רוצים להתייחס לעניין הזה? אני אקח את האלימות, היא התייחסה לאלימות, אז ניקח את זה אולי לנושא אחר של אלימות שדובר פה קודם, האלימות נגד השרה אורלי לוי, ועוד פעם נציף את מה שדיברנו פה לפני שעה על ההקשר של מה קורה כשיש סלוגן על רכב של שופט, מול מה קורה כאן כשממש פוגעים ומסכנים את החיים של שרה בישראל. סטיקר, סטיקר. והחלק הכי זה, זה מי גרם לזה. סטיקר, אפילו לאיום. אנחנו יודעים מי גרם לזה. אורלי לוי לא הפכה להיות פתאום איזו אישיות שזה, אלא מאז שהתחילו לטפטף, שהיא גנבה מנדט, והפכו אותה לאיזה אובייקט צנוע בשמאל. אבי, בוא לא נהיה עדינים. מאז שאורלי לוי הלכה עם ראש הממשלה נתניהו, בניגוד לעמדות השמאל, היא עוברת קטישה. אני רואה את הרשתות החברתיות, אני לא יודעת הם אחראים במישרין לדבר הזה, אני רואה את הקטישה ברשתות החברתיות, בפייסבוק ובטוויטר, היא עוברת... עכשיו, אתה יודע, אני חופש ביטוי, אני בעד ביקורת וכו', אבל אם מדברים על הסתה, ואם אכן, ואנחנו לא יודעים אגב, אם אכן אותו ניקור הגלגלים, זה איזשהו בעניין הזה, לא יודעת מה, איזה פעיל שרצה, מה שנקרא, להתנקם, ואני לא יודעת, אני לא משליחה אחריות מיד, זה בדיוק, בדיוק מה שאנחנו כל הזמן מדברים, שאומרים, הימין מסיד וכו' וכו'. אני אוסיף עוד משהו. היא עוברת קטישה, וכולם מתעלמים מהקטישה שהיא עוברת, רק בגלל החבירה... הלוואי שיתנו לנו להגיד 10% ממה שנאמר עליה, כביקורת על הבג"ץ ועל המערכת השיפוטית. הלוואי. וזה כבר נקרא הסתה, וזה מה שהיא עברה, זה באמת לינץ' לכל דבר. כן, תראי, אני רואה לפעמים ציוצים שלה בטוויטר, אז על כל ציוץ מאות תגובות... מאות, זה מטורף. שלא קשורות לציוץ עצמו, כן. תגובות הסתה, מילים מאוד קשות. תשמעי, יש הסתה גם פחות נגד בני גנץ, הסתה נוראית נגד בנימין נתניהו, ראש הממשלה, נגד יאיר נתניהו, אבל נגדה כנראה שזה עבר את כל הרמות האפשריות. כאילו הייתה שלהם. היא לא הייתה שלהם. לא נתפס להם. לא הייתה שלהם. בוא, חי עם העבודה וחברה למרץ. היא הייתה עם העבודה וחברה למרץ, אבל היא לא הייתה שלהם. בראש של אליטה השמאלנית לא נתפס שמישהי הייתה כבר שייכת, כבר זכתה לקבל כיסא עצמם, ובחרה לחבור למחנה. זה שבשמאל לקחו את אורלי לוי. כל השיח שלנו נהיה הסתה והסתה. תוצאות להסתה, כדאי שגם השמאל, שהוא כבר עבר את הימין ביפר, כן. בהסתה שלו, יבין שיש תוצאות ויעצור. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לכנסת. הלל ביטון רוזן נמצא עם יוסי דגן. בואו נשמע את הדברים. שלום יערה, צהריים טובים. אנחנו כאן נמצאים בכנסת ישראל. דיווחים מעניינים כאן בשעות האחרונות. אני יכול לחדש לצופנו שגורם בכיר בליכוד אומר על האפשרות שבג"ץ יפסול את החלת הריבונות, שקודם כל שנפתור את המחלוקת מול כחול לבן בסוגיית הריבונות, ואחר כך אנחנו בכלל נדבר על האפשרות שבג"ץ יפסול את אותו חוק. זאת ועוד, מוסיף אותו גורם, שיש גם אי הסכמות בתוך שורות הליכוד בכל מה שנוגע להחלת הריבונות, ובשורה התחתונה כל מי שחושב שריבונות תקרה ממש בעוד שבועיים, בתחילת יולי, כמו שלא מעט מהליכוד הבטיחו, יכול לשכוח מהדברים. ואיתנו נמצא יושב ראש מועצה אזורית שומרון, יוסי דגן. יוסי, צהריים טובים. טוב. מה יש לך להגיד על הדיווח הזה?
אני לא מעלה בדעתי שראש הממשלה ינסה לתעתת הריבונות מתחת לפני השטיח. שיהיה ברור, ציבור מצביעי הליכוד והציבור במדינת ישראל לא ייתן ולא יסכים למסנס את ההזדמנות הזו. אני, למרות שיש לי ויכוחים עם ראש הממשלה חלק מהתוכנית, אני סמוך ובטוח שהוא לא יעבוד על עם ישראל, וראש הממשלה יביא את הריבונות. ואני מציע לכל מיני ספינאים, בין אם באמת בליכוד, בין אם לא בליכוד, להסיר את לשונה מנושא הריבונות. הוא נושא חשוב וקריטי למדינת ישראל. הציבור וגם ציבור מצביעי הליכוד לא ייתנו לאף מפלגה, וכולל למפלגת הליכוד, שהם הצביעו וגם אני הצבעתי לה, למסמס את הנושא של הריבונות. גם אני וגם לא מעט צופים מבולבלים. מה בעצם ראשי מועצת יש"ע דורשים ומבקשים אל מול התוכנית המוצעת כעת? בוא תעשה לנו סדר. תראה, העמדה שהיא מיינסטרים והיא חד משמעית מייצגת את רוב הציבור, לא רק ביהודה ושומרון, אלא במחנה הלאומי, היא עמדה ברורה, ריבונות זה דבר חשוב, הוא אסטרטגי, הוא אקוטי. אני עצמי פועל שנים במועצה אזורית שומרון בקמפיינים ובהסברה על העניין הזה. ובאותה מידה, הציבור בישראל לא יסכים שמתחת המינוח החשוב של ריבונות ישחילו מתחת לשולחן מה שנקרא הקמתה של מדינת טרור בלב הארץ, או מפה שעלולה להשאיר עשרות אלפי אזרחים פי ארבע מגוש קטיף מחוץ למפה בסכנה ביטחונית, בעצם מפת נסיגה, כמו לייצר גוש קטיף חדש. זה אנחנו לא ניתן שיק. במידה וראש הממשלה יגיד, אני מוריד מסדר היום הכרה במדינה ערבית בין הים לירדן, אבל את אותם שטחים אנחנו לוקחים בשתי ידיים, אתם תיישרו איתו קו? בוודאי שמדינת טרור בלב הארץ לא אמורה לקום, אין שאלה בכלל. ראש הממשלה נבחר שלוש פעמים בשנה האחרונה על מצע של ריבונות. הוא לא עושה טובה לאף אחד שהוא מכיל את הריבונות, על זה הוא נבחר שלוש פעמים בשנה האחרונה. אנחנו מצפים מראש הממשלה, שהוא ראש ממשלה לאומי, שיביא ריבונות ולא יביא גוש קטיף 2 ב-20 יישובים ברחבי יהודה ושומרון, כולל אלון מורה ואיתמר, מבודותן, חרמש, תקוע, נוקדים. מה, השתגענו? עמדתכם היא עדיין 100% מכלל השטח של יהודה ושומרון, החלת ריבונות? אנחנו לא מנהלים את התוכנית. אם ראש הממשלה רוצה לעשות כל מיני שלבים כאלה ואחרים, אני לא חייב להסכים לזה. אני לא חייב להסכים לזה, אני אומר שהכל שייך לנו. אבל מה שברור זה שהציבור לא יקבל מפה שמוציאה יישובים החוצה. זה דבר שהוא לא אפשרי. ועל הדבר העצום הזה של הריבונות, לא ניתן להכניס בדלת האחורית, מתחת לשולחן, כל מיני דברים מסוכנים, כמו הפקרה של פי ארבע תושבים מגוש קטיף. והציפייה מראש הממשלה, וראש הממשלה צריך להחליט, האם הוא ראש ממשלה שמוביל ממשלה שיש בה רוב לאומי בראשותו, או שזה ממשלה של עמיר פרץ. אני יודע את התשובה. בנימין נתניהו ראש ממשלה של הימין, הוא נבחר בדיוק על הריבונות, הוא נבחר בדיוק על זה שלא יהיה גוש קטיף 2, וזה התפקיד שלו. זה מה שאנחנו מצפים. יוסי דגן, יושב ראש מועצה אזורית שומרון, תודה רבה ששוחחת איתנו. אז כן, יוסי דגן אומר ששלוש פעמים נבחר ראש הממשלה על מצע של החלת ריבונות. במילים אחרות, הוא לא עושה טובה, הוא צריך להכיל אותה ללא כל קשר לתוכנית המאה, ובעצם להכיל במלואה מבלי הקמת מדינה ערבית בין הירדן לים. אלה הם הדברים כאן מהכנסת, אנחנו נמשיך לדווח גם על המסך וגם בדיגיטל, יערה. תודה, אלל ביטון רוזן. אני חושבת שראש הממשלה עשה את המהפכה הזאת של הבאת ריבונות, אבל אם יוסי דגן אומר, בטח יוסי דגן יותר מבין. ככה דברים שאומר היום נתניהו בסיעת הליכוד, התכוונתי להביא להצבעה תוך ימים, אבל המפה לא מוכנה. עוד דברים שהוא אומר שהם מאוד חשובים, קיימנו שני דיונים עם כחול לבן, אומר ראש הממשלה, אני לא יודע מה עמדתם. כחול לבן, גנץ אשכנזי, לא מביאים עמדה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו נחזור ונמשיך בדיון בדיוק על זה. חזרנו חברים, בואו נדבר על הדברים של יוסי דגן, וגם על הדברים שאומר נתניהו. תקשיבו, זה קריטי. כי מעבר לדיון בתוך הימין, יש פה מפלגה שמתיימרת להיות מפלגת שלטון בעוד שנה וחצי, שלא מביעה את דעתה בנושא החשוב ביותר שנמצא על סדר היום. אגב, אני מאמין בנושא הזה לאופר שלך ויאיר לפיד. הם הרי סיפרו עכשיו לאחרונה שגנץ שינה את דעתו בנושא הזה, ואשכנזי שינה את דעתו. הם גם אמרו שאין להם דעה. בזה אני מאמין. הם גם אמרו שאין להם דעה. אני מאמין שלגנץ ואשכנזי אין באמת דעה יותר מדי לכאן או לכאן בנושא הזה. הם לא מדינאים, הם ביטחוניסטים, הם לא מדינאים, הם לא מבינים ערכים מדיניים. אף אחד הרי לא חושב כרגע שהחלת ריבונות היא נושא ביטחוני רק. זה נושא מדיני, זה נושא ערכי, זה נושא היסטורי, זה לא התחום שלהם, זה דבר ראשון. ואני רוצה להגיד עוד משהו, כי גם קודם הכתב התייחס לזה בכנסת, וגם חשוב לפרוח את הנושא הזה אחת ולתמיד. הנושא של הכרה במדינה פלסטינית, אנחנו נדרשים להכיר במדינה פלסטינית. כל ממשל אמריקאי ב-50 שנה האחרונות, וכל ממשל ישראלי ב-30 שנה האחרונות, הכיר במדינה פלסטינית. מה שקורה כאן זה בדיוק הפוך. בא טראמפ, לראשונה בהיסטוריה של הממשל האמריקאי, מציג גישה שאומרת, אני לא בטוח מכיר במדינה פלסטינית. אני קודם, בשביל להכיר במדינה פלסטינית, אני פתאום שם להם הרבה של תנאים. הם הביאו פה ספין. ביטול חמאס, ביטול... הם הביאו פה ספין
ונתניהו, ראש ממשלה נתניהו, תראה, אני לא יודע, דברים שמתי טוכפלד כותב בסוף השבוע בישראל היום, שיש מסע ומתן מתמיד עם האמריקאים, שיש קו פתוח מדי יום בין ראש ממשלה נתניהו לבין האמריקאים, ושפרידמן, דיוויד פרידמן נמצא בלשכת ראש הממשלה כמעט מדי, הוא אמר, נמצא הרבה, בוא נגיד ככה, נמצא הרבה בלשכת ראש הממשלה נתניהו, הדבר הזה עדיין בדיון, ראש הממשלה עדיין מנהל מסע ומתן, האמירות האלה של יוסי דגן ואחרים, וגם אנשים בתוך ימין עבר, אז אתה תכף תגיב בעניין, לדעתי זה מבחינת השערורייה, כי פתאום להפוך את נתניהו, פתאום להפוך את ראש הממשלה נתניהו, שאני אסיים את המשפט, אחד שהביא, מי רעיון, וזה מסתכלת על האסטרטגיה של עשור, מי רעיון של מסירת שטחים, לרעיון של החלת ריבונות, ואין מה להגיד, בנט מנסה לקחת קרדיט, ואלה מנסים לקחת קרדיט, בסופו של דבר נתניהו הביא את שינוי התודעה הזאת במדינת ישראל, ובא יוסי דגן, כאילו לא אמרנו פה כלום, מדינה פלסטינית. עכשיו, בואו נעשה סדר. תראו, קודם כל, נכון, אתה צודק, ראשי ממשלות בעבר דיברו על הכרה הכירו, במדינה. הכירו, לא דיברו, הכירו. לא, אף אחד לא הכיר כאן מדינה. ישראל חתומה על מדינה פלסטינית. אי אפשר להכיר, כי אין מדינה. רגע, שנייה, תן לי. חתמנו על זה. אני הקשבתי לך, תקשיב לי גם. אוקיי? יפה, תרבות דיון. כל ממשלות ישראל דיברו על מדינה פלסטינית. אף אחד לא הכיר, כי אפשר להכיר במשהו שלא קיים. עכשיו, מעבר לזה, השאלה היא מה אנחנו אומרים לעולם. האם אנחנו, ממשלת ימין, בראשות בנימין נתניהו, ראש ממשלה ימני כבר 10 שנים, ממשיכים להגיד לעולם שיהודה ושומרון לא שלנו ואנחנו מסתפקים במחצית שטח C, או שאנחנו אומרים לעולם, תראו, ארץ ישראל שלנו. זה דבר אחד, זה עניין של תודעה. תודעה לפעמים לא פחות חשובה. עכשיו, אנחנו אומרים כל הזמן, עושים את ההסכם מול הפלסטינים, מול הערבי, מול הרשות הפלסטינית, כן, פלסטינים, אנחנו עושים את ההסכם מול הרשות הפלסטינית, ואם הם לא יקיימו את התנאים, אז לא יהיה הסכם. זה לא נכון. אנחנו עושים את ההסכם מול ארצות הברית. והאמריקאים, אולי בנובמבר יהיו דמוקרטים, ואז אנחנו נעשה את ההסכם מול הדמוקרטים. עכשיו, אם יש בהסכם, אם גבולות הם גבולות קבע, כמו שג'רד קושנר עובד עכשיו על טראמפ, שהגבולות יהיו גבולות קבע. אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות, אנחנו נמשיך בדיון הזה. בסדר? הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. ואנחנו לנושא הבא, דיון בוועדת החינוך של הכנסת בנושא החרם בבתי הספר. שלום לרן בראון, מנהל ומייסד מכון מתבגרים. אהלן. בוא ספר לנו על הדיון הזה בעצם שנערך היום. אני האמת שאני לא מכיר את הדיון. אתם פניתם אליי כדבר על חרם. אוקיי, אז בוא נלך למקום של החרם. מה בעצם הסוגיות שאתם מתעסקים בהן? תראי, חרם זה אחד הכלים הכי אלימים וקיצוניים שיש לילדים, בדרך כלל בוקשים את זה יותר ביסודי, מכיוון שבחרם בעצם אתה מבודד את אחד הילדים משאר החברה, ובידוד חברתי זה אחד הדברים היותר קשים שיש. אנחנו נפגוש את זה יותר ביסודי, כי זה השלב שהם עוד בודקים קודים חברתיים ולוקחים את זה הרבה יותר לקצה. ועם זאת צריך לזכור שילדים שחווים חרם, הם נושאים את הסריטה הזו, את הכאב הזה, עמוק לתוך גיל הבגרות, כי חרם, בניגוד למצבי בריונות אחרים שהם קשים בפני עצמם, הוא באמת מייצר, הוא מותיר צלקת נפשית מאוד מאוד קשה. מה אנחנו יודעים על שנת 2020? הדברים קצת השתנו, יש הרשתות חברתיות, יש אפקט הרבה יותר רחב למה שאנחנו מכירים כחרם. נכון, כי במסגרת התפתחות הטכנולוגיה יש הרבה יותר אמצעים היום לארגן חרם. אם פעם כדי לארגן חרם היית צריך לחזור הביתה ולהוציא את דף הקשר ולהרים טלפון ילד ילד כדי לארגן את האופרציה הזאת, וחרם זה אופרציה. לא במקרה, הילדים שיארגנו חרם זה דווקא ילדים ממעמד חברתי גבוה, עם יכולות חברתיות ורגשיות מאוד טובות, כי זה ממש לנהל אנשים, זה להפעיל, זה להשפיע. והיום אתה יכול לפתוח קבוצת וואטסאפ ולצרף אליה את כל הילדים של הכיתה או השכבה או הקבוצה שאותה אתה רוצה לצרף לחרם, להגיד להם מה להגיד, איך להגיד, לנהל את זה עד הפרטים הקטנים את כל הילדים שם. אתה יכול לקחת את מושא החרם, להכניס אותו לקבוצה, הוא יראה שם איך מטנפים ומקללים אותו, ואז להעיף אותו מהקבוצה, והוא נמצא שם מחוץ לקבוצה ורק מדמיין את מה שקורה שם. זה רק הפך, הטכנולוגיה הפכה את יכולות ארגון החרם גם להרבה יותר יעילות, אבל גם להרבה יותר נבזיות
וקשות. צריך להגיד עוד דבר על חרם. חרם הוא לא כלפי הילדים הדחויים. זאת אומרת, דווקא חרם בדרך כלל יאורגן כלפי ילד שהוא מאיים על המנהיגות החברתית. זאת אומרת, ילד שהוא ממעמד חברתי בינוני גבוה, והוא כרגע מזנב שם, וצריך להתארגן כדי לא לאפשר לו לאיים על ההנהגה. טוב, אנחנו נמשיך לעסוק בעניין הזה גם בהקשר של ועדת החינוך. בינתיים נודה לך, רן בראון, מנהל ומייסד מכון מתבגרים. תודה. תודה. חברים, הגענו לסיום השעה, קטעתי אותך באמצע, ארז, תסיים את הדברים ואנחנו נסכם. אני אומר דבר מאוד פשוט. אם ריבונות כוללת הכרה בגבולות קבע, זאת אומרת, הגבולות של הריבונות יהיו גבולות קבע, וזה הסכם מול ארצות הברית שאולי בנובמבר יהיו דמוקרטים ולא רפובליקנים שידרשו מאיתנו לקיים את ההסכם. ואם מדובר על זה שבמחצית שטח סי שאין בו ריבונות אסור לנו לבנות, כשהיום מותר לנו לבנות, אבל מי תבנה שם? הרשות הפלסטינית במימון אירופאי. ואנחנו יודעים שרק הבוקר הרסו מבנים ליד כוכב השחר בבנימין, נכון, של יהודים, כשיש ליד זה מבנים לא חוקיים של בדואים שאותם לא הרסו. כן. אז ברור שבריבונות כזאת על חצי שטח סי הם יבנו, ואנחנו לא, זאת אומרת, ויתרנו על חצי שטח סי. תודה. בנוסף לזה, אנחנו מפקירים 15 יישובים כמובלעות, אני לא יודע אם זה יהיה במקרה של מדינה שלא תהיה, או שזה יהיה רק במקרה של הרשות הפלסטינית. יש עוד אוקיי, בסדר. במילותיו כן, של אבי, הנשיא טראמפ, אני אסכם, ובלי לפגוע חלילה, פייק ניוז. כל הסיפורים האלה וכל ההסברים, כל ההסברים הנפלאים ומקסימים האלה לא קשורים להחלת ריבונות. נמשיך במגיעות. צעד היסטורי קריטי. אבי גרינצייג, פרשן פוליטיקה ועיתונות, ארז צדוק, פרשן כלכלי ערוץ 20, תודה לכם, תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בזמן כנסת, אחרינו שרה בק, לאחר מכן שמעון ריקלין, נשארו עמנו, תודה.